הפעם אנחנו ממשיכים בספר סיפורי מעשיות, בסיפור ה-13, הסיפור על הקבצנים, על שיבת הקבצנים, ועכשיו אנחנו נמצאים בסיפור על הקבצן עם הצוואר העקום. וזה הולך ככה, כשגמרו השמחה של אותו היום, ולנו אחרי כן, בבוקר חזרו הזוג והיו מתגעגעים אחרי הבטלר שהיה צוואר עקום, ותוך כך היא נובע ואומר הנני, ואמר, בתחילה בירכתי לכם שתהיו כמוני, עכשיו אני נותן לכם במתנה לדרשה שתהיו כמוני. הקבצן, הצוואר העקום, אומר להם, אני נותן לכם במתנה את זה שהצוואר שלי עקום. ואתם סוברים שיש לי צוואר עקום? אתם חושבים שהצוואר שלי עקום? אין צווארי עקום כלל, הצוואר שלי בכלל לא עקום. אדרבה, יש לי צוואר שווה מאוד, צוואר יפה מאוד, צוואר יפה מאוד, רק שיש הבלי עולם, ואני איני רוצה להוציא שום הבל ורוח בהבלי עולם. הוא אומר להם, יש בעולם הרבה הבלים, הרבה הבל, הכוונה שבן אדם עושה, שהוא נושם ככה, כן, זה נקרא הבל. הוא אומר, יש בעולם הרבה הבלים, גם הדיבור זה סוג של הבל, הבל ורעות רוח. הוא אומר, יש בעולם הרבה הבלים, מה שכתוב פה, נשיפת אוויר החוצה, והוא אומר, אני לא רוצה להוציא שום הבלים, לכן הצוואר שלי נראה עקום, מה זה עקום? עקום כאילו הוא לא מוציא אוויר החוצה, כאילו לא נושם הבן אדם. ומחמת זה נדמה שצווארו עקום, כי הוא מעקם צווארו מאבלי עולם, ואינו רוצה להוציא שום הבל ורוח באבלי עולם. כמובן שזה בחינה אחת עם הנושא של הקבצן העיוור, החירש, הכבד פה, וכו' וכו', זה כל אותו דבר. הכוונה שאין לו שום הסתכלות על העולם. אבל באמת, יש לי צוואר יפה מאוד, צוואר יפה מאוד. הוא אומר להם, אבל באמת יש לי צוואר יפה מאוד. עכשיו, כי? עכשיו, המהות פה של הצוואר, בסיפור הזה, הצוואר פירושו, הדבר שדרכו יוצא הקול, הדבר שדרכו יוצא הסאונד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כי יש לנו כאילו את הנפש של האדם, והצוואר הוא כאילו מה שנקרא מוצאות הפה. הוא מה שמאפשר לך לבטא את הדיבור. עכשיו, כשהוא אומר להם, יש לי צוואר יפה מאוד, הכוונה, יש לי יכולת ביטוי, יכולת ביטוי יפה מאוד, כי צוואר זה הכוונה, הדבר ש... כמו צינור, הדבר שדרכו יורד השפע, הדבר שדרכו יוצא השפע. עכשיו, הם חשבו שהוא לא מבטא את עצמו, כמו אומרים לו מישהו, אתה לא מבטא את עצמך, אתה לא מבטא את עצמך, אתה אין לך שום עניין פה בעולם, אתה לא מבטא את עצמך. והוא אומר להם, אתם חושבים שיש לי צוואר עקום, אתם חושבים שמשהו נדפק אצלי בצוואר, ביכולת הביטוי העצמי שלי, אבל לא. יש לי צוואר נפלא מאוד. ותכף בסיפור פה יבואר העניין של הביטוי העצמי, מה זאת אומרת ביטוי? היכולת לבטא דברים בדרכים שונות, בדרכים מתוחכמות, תכף יובא שדווקא הקבצן שיש לו צוואר עקום, דווקא הוא יכול לבטא את עצמו בצורה שאף אחד אחר לא יכול לבטא כמוהו. הוא אומר להם, כי יש לי קול נפלא מאוד לכל מיני הקולות שבעולם, שהם קול בלא דיבור, כולם אני יכול להוציאם בקולי, כי יש לי צוואר וקול נפלא מאוד. הוא אומר להם, יש בעולם דיבורים, אנשים מדברים, יש בעולם גם כן קולות שזה לא דיבור, נגיד עכשיו שעשית נגיד רעש, אוקיי? הקול הזה הוא לא דיבור. עכשיו, מה יש יותר? דיבורים או קולות או צלילים? יש יותר צלילים. מגוון הצלילים הוא הרבה יותר קשה לבטא אותו. אתה לא יכול באמצעות הדיבור להשמיע את כל סוגי הצלילים. והוא אומר להם, אני יכול בעצם באמצעות הצוואר שלי להשמיע את כל סוגי הצלילים שיש בעולם, גם קולות בלא דיבור. עכשיו, מה הכוונה קול בלא דיבור? הכוונה היא כמובן הדבר המופשט יותר, כי מה זה דיבור? דיבור זה הרכבה של קולות, לוקחים קולות מסוימים ומרכיבים מרצף הקולות האלה, מרכיבים צלילים שבעצם יוצרים את השפה. ובעצם הוא אומר להם, אני יכול להשמיע את כל הקולות שבעולם. מה זאת אומרת את כל הקולות שבעולם? כוונה, אני יכול ללכת לשורש של כל הצלילים, ואני יכול לבטא את כל הצלילים שבעולם, דהיינו את כל הגוונים. שזה אומר, לדוגמה, בני אדם יש להם, יש טווח מסוים של יכולות,
וכל בני האדם בעולם מבטאים סוג אחר של יכולות, והוא אומר להם, אני יכול לבטא את כל היכולות האפשריות. הרעיון הוא שהכל בלא דיבור, הכוונה היא משהו לפני הצמצום שלו. כן, הדיבור זה הצמצום של הכל. כל בלא דיבור, הכוונה, הדבר המופשט, השורש של הדיבור, והוא אומר להם, אני יכול להשמיע את כל הקולות שבעולם. זאת אומרת, את כל השורשים, את כל ההפשטה של הדיבור אני יכול להשמיע. וכמובן, כמו תמיד, ויש לי הסכמה על זה מאותה המדינה, ואז הקבצן, כבד הפה, את הקבצן עם הצוואר העקום, שזה תמיד זה פה בחינה, כן? הוא אומר, יש לי לזה הסכמה מאותה מדינה. יש לי, עכשיו אני אספר לכם סיפור, הקבצן אומר, אני אספר לכם סיפור, עכשיו תראו, שיש לי הסכמה באמת שאני יכול לבטא את כל הדברים שבעולם בצורות יפהפיות, צוואר, בצורה נפלאה מאוד. אז הוא מספר סיפור. כי יש מדינה שהם בקיאים מאוד בחוכמת הנגינה. יש איזה מקום מסוים שאנשים שם מאוד בקיאים במוזיקה. וכולם עוסקים שם בחוכמה זו, ואפילו בנים קטנים. ואין שם קטן שלא יכול לנגן על איזה כלי שיר. והקטן שבאותו מדינה הוא חכם גדול במדינה אחרת, באותו החוכמה של נגינה. והחכמים והמלך הם חכמים מופלגים מאוד מאוד באותו חוכמה. רבי נחמן אומר, יש איזה מדינה, הקבצן עם הצוואר העקום, אומר להם, יש איזה מדינה, כולם שם מומחים במוזיקה, הילדים הקטנים מומחים במוזיקה, הכי פחות חכם שם הוא יותר חכם, הכי חכם בעיר האחר, במקום האחר, והמלך באותו מדינה הוא ממש מומחה במוזיקה וכו' וכו'. בקיצור, מדינה שכולם מומחים שם במוזיקה. פעם אחת, ומה האנלוגיה של מוזיקה? על מי רבי נחמן פה מדבר? פה רבי נחמן מדבר על המורים הרוחניים. על המורים הרוחניים. לצורך העניין אפשר להביא פה הרבה אנלוגיות, אבל אני דווקא בוחר להביא את הנושא של המורים הרוחניים, כי תכף בסיפור על הציפורים יתבהר העניין למה דווקא מורים רוחניים. בכל מקרה, הרעיון הוא שהצדיק, מה שרבי נחמן מבאר, יש לו את הניגון של, של האמת. רבי נחמן אומר, יש ניגון של גאולה, יש ניגון של עבודה זרה, יש ניגון של אפיקורסות. לכל חוכמה, רבי נחמן אומר, לכל חוכמה יש ניגון. מה זאת אומרת יש ניגון? יש איזה תדר מסוים, יש איזה צורת חשיבה מסוימת שלפיה אתה קולט את החוכמה הזאת. תגיד, יש את הניגון של המתמטיקה. כדי להיות מתמטיקאי אתה צריך לחשוב בצורה מסוימת, אתה צריך שהמוח שלך יעבוד בצורה מסוימת. כדי להתעסק בבישול אתה צריך להתעסק בחוכמה אחרת. זה נקרא ניגון. הניגון פה זה לא דווקא מוזיקה על גיטרה, ניגון, הכוונה, קונספט, צורת חיים. זה האנלוגיה של הניגון. פעם אחת ישבו, והרעיון הוא שכל חוכמה היא בעצם ביטוי של איזה שכל מסוים, והקבצן שיש לו צוואר עקום, הוא יודע לנגן את כל הקולות שבעולם. מה זאת אומרת? הוא יכול לבטא את כל הרעיונות שבעולם. ואחר כך התבאר שיש לו אפילו יכולת להשליך קולות, זאת אומרת שהוא יכול לבטא רעיון אחד באמצעות רעיון אחר. הוא יכול לקחת את כל הרעיונות בעולם ולבטא אותם באמצעות כל הרעיונות האחרים. זאת אומרת, הוא יכול לקחת רעיון מסוים ולהלביש אותו ברעיון אחר. מה זאת אומרת להלביש אותו ברעיון אחר? כמו נגיד לדוגמה, נגיד עכשיו, נגיד אני אקח נגיד מילה בעברית ואגיד אותה באנגלית. מה בעצם עשיתי? לקחתי את הרעיון, נגיד המילה, נגיד המילה water, מים. אוקיי, מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את המילה מים. מה זה מים? מים, אין דבר כזה, אין דבר כזה. מים זה לא משהו ממשי. מים זה, המילה מים היא ביטוי של משהו מסוים שקוראים לו מים. עכשיו, את אותו מילה מים, אמרת אותו בשפה אחרת, אמרת, קראת לזה water, נגיד. אוקיי? עכשיו, הקבצן, הצוואר העקום יכול לקחת רעיונות ולהלביש לך אותם ברעיונות אחרים. כמו נושא של משל ונמשל, הוא יכול לקחת איזה רעיון מסוים ולתת רעיון אחר ובאמצעותו להעביר לך את המסר. זאת אומרת, הוא לוקח מה השפה שלך, מה הנושא שאתה רוצה, ובאמצעות דו-שיח על הנושא שלך הוא בעצם ייתן לך את משהו, שכל אחר בכלל מכיוון אחר. זה נקרא מה שבסוף התבאר שהקבצן עם הצוואר העקום יכול להשליך קולות. הוא יכול להשמיע את כל הקולות שבעולם, אפילו להשליך אותם למקום למקום, לזרוק אותם מקום למקום. זאת אומרת, הוא יכול באמצעות דבר אחד להעביר מסר אחר בכלל, אפילו הפוך. זאת אומרת, כי יש גם בעולם עם קולות מנוגדים. נגיד, יש קול מסוים שיש לו קול הפכי שלו, קול שמנוגד לו, והוא יכול לקחת קול אחד ולהכניס לתוך אותה קול ההפוך שלו ולשדר את זה. שזה
מי יכול לעשות כזה דבר, אבל הקבצן עם הצבא רעקום יכול לעשות כזה דבר. בכל מקרה, פעם אחת ישבו חכמים של אותו המדינה, של המומחים הגדולים במוזיקה, שזה בעצם המורים הרוחניים לצורך העניין, והיה פה נחם התפאר בנגינה שלו, זה היה מתפאר שהוא יודע לנגן על כלי שיר פלוני, וזה התפאר שהוא יודע לנגן על כלי שיר פלוני, כל אחד התפאר שהוא יודע לנגן, אחד אמר אני מומחה בזה, אחד אמר אני מומחה בזה, וזה היה מתפאר שיודע לנגן על כמה כלי שיר, היה אחד אמר, אני לא רק שאני יודע לנגן על, על הכלי נגינה, אני גם יודע לנגן על כמה כלי נגינה בבת אחת. וזה התפאר שיודע לנגן על כל כלי שיר, זאת אומרת כל אחד התפאר שיודע לנגן על כלי שיר אחר, דרגה מעליו שאחד מתפאר שיודע לנגן בכמה כלי שיר, ודרגה מעליו שאחד יודע לנגן בכל הכלי שיר. עכשיו יש דרגה יותר גבוהה, וזה התפאר שיכול לעשות בקולו כמו כלי שיר פלוני. זאת אומרת, הוא אומר לו, אני יכול להשמיע את אותו סאונד של הכלי שיר גם בלי הכלי שיר. הוא אומר לו, אני יכול לייצר את אותו. אני לא צריך את הגיטרה כדי לנגן בגיטרה, אני יכול לעשות עם הקול שלי את כל הצלילים של הגיטרה גם בלי גיטרה. אותו דבר. שזה מומחיות יותר גדולה. וזה התפר שיכול לעשות בקולו כמו כלי שיר פלוני. ואחד אמר, אתה יודע, אני יכול בקול שלי לעשות חיקוי שישמע לך אותו דבר כמו טופים נגיד, אוקיי? כמו משהו אחר. וזה התפר שיכול לעשות בקולו כמו כמה כלי שיר. ואחד אמר, אני אבל יכול לעשות בקול שלי כמו כמה כלי שיר, לא כמו כלי שיר, כמו כמה כלי שיר. וזה התפר שיכול לעשות כמו טוב, וזה התפר שיכול לעשות כמו יריעה, כמו תותחים. ואני הייתי גם כן שם. עניתי אני ואמרתי להם, קולי טוב יותר מקולות שלכם. הקבצן, הצבא העקום, היה שם עם החוכמולוגים האלה שמומחים במוזיקה, אמר להם, אני, למרות שאתם חושבים שיש לי צבא עקום, שאני כנראה לא יכול לדבר, לא יכול לבטא את עצמי, כן? אני, יש לי קול יותר טוב משלכם, יכולת הביטוי שלי יותר טובה משלכם. והראיה, כי אם אתם חכמים כל כך בכל נגינה, אם אתם כל כך מומחים בלייצר מוזיקה, בלבטא את עצמכם, ברעיונות, אם כן, הושיעו את אותם שתי מדינות. אז הקבצן, הקבצן עם הצבא רק, הוא אומר לחכמי המוזיקה האלה, לחכמים הרוחניים האלה, אומר להם, אם אתם כל כך, לאותם מנהיגים, הוא אומר להם, אם אתם כל כך חכמים ומומחים במוזיקה, אני יכול אתכם עוזרים, יש פה איזה שתי מדינות, תעזרו להם, שזה בדיוק אותו אנלוגיה, כמו בסיפור על הקבצן החרש, מה שרבי נחמן מלמד אותנו. אם אתה רוצה לדעת אם שיטה נכונה, אם היא עובדת או לא, תבדוק האם היא יכולה לפתור את בעיות העולם, כן או לא. אם יש לך טיפ שהוא לא עובד ב-100% מהמקרים האפשריים ברמת התיאוריה, אז הוא לא מספיק טוב. אם יש לך שיטה שהיא עובדת ב-99% מהמקרים, היא לא מספיק טובה, כמו בפיזיקה. אם יש חוק שהוא לא עובד בכל מקום, אז החוק הזה הוא לא חוק. הוא יכול להיות שהוא ביטוי של חוק אחר, אבל הוא עצמו לא חוק. הרעיון הוא שהאדם צריך לבדוק כל בן אדם בעולם נאחז בכל מיני צורות חשיבה. כל בן אדם, נגיד יש לו חוסר ביטחון עצמי, יש לו איזה צורת חשיבה, איך להתמודד עם חוסר ביטחון עצמי, יש לו חרדה, איך להתמודד, יש לו כל הבן אדם יש את החשיבה שלו. ובן אדם רוצה לדעת, האם אני כבר מצאתי את ה... האם הוא כבר מצא את החשיבה הנכונה, כן או לא, ואיך אפשר לבדוק? מאוד פשוט, תבדוק האם הדבר שלך יכול לעזור לכל האנשים בעולם, בכל הבעיות בעולם, אם לא, אז השיטה שלך לא מספיק טובה, כי יש שכל מסוים שהוא כל כך חזק, שהוא יכול לעזור לכל סוגי הבעיות בעולם, ואם לא, אז אתה לא מספיק, ואם לא, השכל שלך לא מספיק אמיתי. זה המבחן. אם אתה, אם הפסיכולוג, אם אתה כל כך חכם, נראה אותך עוזר לכל המשוגעים בבתי משוגעים. אם אתה יכול לעזור לכל המשוגעים, בכל הבתי משוגעים, בכל סוגי השיגעון, בכל סוגי מחלות הנפש האפשריות, ולהפוך את כולם להיות החכמים הכי גדולים בעולם, אם לא, סימן שאתה לא מבין את המנגנון של נפש האדם. כי אם באמת היית מבין את מנגנון נפש האדם, אז הייתה אמורה להיות לך היכולת לקחת את הבן אדם שסובל מההפרעות הנפשיות הכי קשות, ולהפוך אותו לאדם הכי חכם, הכי מושר, הכי בריא בנפשו. כי אם אתה מכיר את המנגנון על בוריו בדיוק, את כל החיבורים בין כל הדברים, אז למה אתה לא מסוגל? מה שזה בעצם אומר, שכל הפסיכולוגים והחוכמולוגים, המורים הרוחניים, והקשקשנים למיניהם, כולם לים לזרוק אותם. לזרוק אותם לספינות ולהשיט אותם לארץ ישראל. ארץ ישראל הכוונה, השכל הגדול.
לא להטביע אותם, אנחנו לא נגדם. בכל מקרה, הרעיון הוא שמי שלא יכול לעזור לכולם, הוא לא יכול לעזור אפילו לעצמו. זה הרעיון. או שאתה יכול לעזור לכל סוגי הבאות בעולם, או לעזור לכולם, הוא לא יכול לעזור אפילו לעצמו. זה הרעיון. או שאתה יכול לעזור לכל סוגי הבאות בעולם, בכל הסוגים, בכל המילים, או שאתה לא יכול לעזור לאף אחד, כי עדיין עוד לא מצאת את השורש של העניין. ולכן, כמו נגיד הדת, דת, הדתיים, הם אומרים, יש לנו תשובה לכל השאלות, אבל יש מדור מסוים של שאלות ששם אפילו אסור לנו לשאול, כמו מה היה לפני הבריאה, מי ברא את אלוהים, איך נוצר הרצון של הבורא, מי ברא את היכולת של הבורא לברוא, כל מיני שאלות כאלה, כן? הם, אז יש להם סקשן מסוים, מדור, שם אסור להתעסק. זה אומר שזה שקר במרמה, כי אם בן אדם אומר, אני יכול לספק לך תשובה לכל השאלות חוץ מלשאלה הזאת ולזאת, זה מה שעוד לא הבן את המציאות, זאת אומרת, גם התשובות שאתה מספק הן לא תשובות נכונות. למה לא תשובות נכונות? כי הן לא יכולות להיות נכונות, כי הן לא נובעות מתוך הבנת השורש. כי אם היית מבין את השורש, אז היית יודע שמצד האמת, לכל השאלות בעולם יש בכלל תשובה אחת. יש בכלל תשובה אחת שהיא מתאימה לכל השאלות בעולם. ואם אין לך תשובות לכל השאלות בעולם, זאת אומרת שאין לך את התשובה האחת שמתאימה לכל השאלות. כי יש לכל השאלות שורש, ויש לכל התשובות שורש, מה שאומר שיש תשובה אחת לשורש של כל השאלות, וכו' וכו'. ולכן בשורה התחתונה, אם אתם חכמים כל כך בכל נגינה, אם אתם כל כך מומחים וכו' וכו', אם כן, תשאירו את אותם שתי מדינות, בואו נראה אתכם עוזרים אותם שתי מדינות. ומה הסיפור של השתי מדינות? מה קרה שם? ואלו השתי מדינות, הם רחוקים זה מזה 1,000 פרסאות. שימו לב, כמו בדימוי של הלב המעיין, בלב המעיין, שאחד נמצא בקצה אחד של העולם, השני נמצא בקצה השני, גם רבי נחמן פה אומר, יש שתי מדינות שמרחוקים אחד מהשני 1,000 פרסאות. אחד נמצא בקצה אחד של העולם, השני נמצא בקצה השני. מי זה שתי המדינות? כמובן, האחדות והנפרדות, זה שתי המדינות. כן, שתי מדינות, האזור של ארץ ישראל והאזור של חוץ לארץ, מה הכוונה? האזור של השכל של האחדות והאזור של השכל של הנפרדות. ובאלו שתי המדינות, כשמגיע הלילה, אין יכולים לישון. כשיש לילה, לא יכולים לישון. תכף, מה הכוונה לא יכולים לישון? הכוונה אין שם מנוחה. עכשיו, מה הכוונה כשמגיע הלילה? זאת אומרת, יש שני מצבים, יש מצב של יום ויש מצב של לילה. ובמצב של היום, תכף רבי נחמן יבאר, שבמצב של היום יש שם שמחה מאוד גדולה, שאי אפשר לעמוד שם מרוב שיש שם שמחה, אבל במצב של הלילה, אי אפשר לישון שם. למה? למה בשתי המדינות האלה אי אפשר לישון בלילה? אני רק אתקן את עצמי, השמחה שיש ביום היא לא בתוך המדינות, היא באזור של הציפורים שאחראיות לבלגן, אבל הראינו שהצעקה שאי אפשר לישון זה דווקא בלילה. ועכשיו נסביר את העניין, אז עוד פעם נסביר, יש לנו שתי מדינות שמרחוקות אחת מהשנייה, וכאשר מגיע הלילה אי אפשר לישון בשתי מדינות האלה. למה? כי כשנעשה לילה, ברגע שמתחיל להיות לילה, אזי מתחילים הכל להיות מייללים בכל ילדה, אנשים ונשים וטף. זאת אומרת, בלילה פתאום האנשים, הנשים, הילדים, כולם מתחילים לילל. מתחילים לבכות, רע לנו, כואב לנו, אוכלו לנו, שתו לנו. אם היה מונח שם אבן היה נימוח, הם כל כך צועקים וכל כך מייללים, שאפילו אם הייתה עומדת שם אבן, האבן הייתה מתמוססת מרוב הצעקות שלהם. ולמה? ולמה באמת אותם האנשים במדינה הזאת מייללים בלילה? כי בלילה הם שומעים כל יללה מאוד, ובחמת זה כולם מייללים, אנשים ונשים וכו', וכן מתנהג בשתי המדינות. כי במדינה הזו שומעים כל יללה, ומייללים הכל כנ"ל, וכן במדינה אחרת גם כן. ושתי המדינות הם רחוקים מזה מזה 1,000 פרסאות. אבל כן, מה זאת אומרת? הוא אומר להם, תקשיבו, מה שקורה זה שבלילה יש שתי מדינות שנמצאות בקצוות, ומה שקורה זה שבלילה בכל מדינה ומדינה שומעים, האנשים שבאותה מדינה שומעים צליל של יללה. הם שומעים מישהו מיילל, ובגלל שהם שומעים מישהו מיילל, לכן גם הם מתחילים לילל. הם מתחילים לילל כי הם שומעים מישהו מיילל, ולכן בעצם כולם מייללים, ובדיוק אותו תהליך שמתרחש במדינה אחת, בדיוק אותו תהליך מתרחש במדינה השנייה. ושתי המדינות
הם רחוקים מזה מזה 1,000 פרסאות, ושתי המדינות האלה רחוקות אחת משני 1,000 פרסאות, אבל בכל מדינה במדינה יש את התהליך שבלילה הם שומעים את, שומעים את הסאונד של הלילה. ועכשיו מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, ועל כן, אם אתם חכמים כל כך בנגינה, הרי אם תוכלו להושיר את אותם שתי מדינות. הוא אומר, עכשיו, אם אתם כל כך מבינים את השכל של המוזיקה, אז בוא נראה אם אתם יכולים לעזור לשתי המדינות האלה. עכשיו, לכאורה, משהו פה לא ברור. מה זאת אומרת? עכשיו היא שואל, משהו פה לא ברור. כי מה קשור? אנחנו מבינים במוזיקה, אנחנו יכולים להשמיע את כל סוגי המוזיקה, אבל עדיין איך אנחנו אמורים לעזור לאותן מדינות ששומעים ילילה בלילה? כאילו, מה אני יכול לעזור להן? אז תכף יתבהר פה בסיפור מה הקשר בין הדברים, זה דבר ראשון. דבר שני, צריך לשים לב שמי שמומחה במוזיקה אמיתי צריך להיות, צריך להבין איך נוצרים הקולות. אם אתה מומחה במוזיקה, אתה צריך לפי הסאונד לדעת, הסאונד הזה מגיע משם, הסאונד הזה מגיע משם. עכשיו, אם אתם באמת מומחים כל כך גדולים במוזיקה, נראה שתגידו לי מאיפה מגיע הצליל הזה של המוזיקה, ונלך, נחווה שם את הווליום, כי אם אתה כל כך מומחה במוזיקה, אני יכול לך שתסביר לי מאיפה מגיע הסאונד, ואני יכול לך ונטרל אותו איכשהו, כי אם אתה מומחה במוזיקה, אתה מבין איך עובד הצליל, אתה יכול לעשות צליל נגדי, נגיד, אתה יכול להשמיע צליל נגדי, שנטרל את הצליל, את הצליל שמריש להם בלילה, כן? זאת אומרת, שתכף יוסבר העניין הזה יותר בהרחבה, אבל הרעיון הוא שאם אתה להיות מומחה במוזיקה, פירושו, וכאשר אני מדבר על מוזיקה, זה לאו דווקא מוזיקה, זה כל תחום ותחום, בפרט כאן, שאנחנו מדברים שמוזיקה, זה בכלל שכת, נגינה, כוונה, צורת חיים, צורת חשיבה. ומי שמומחה בדבר מסוים, הוא צריך לדעת את השורש של הדבר, מאיפה הדבר נובע, לפי הסאונד של הילילה הוא צריך לדעת מאיפה הילילה מגיעה, הוא צריך להיות מסוגל לדעת ליצור קול נגדי, ליצור את הקול עצמו וכו' וכו'. ולכן הוא אומר להם, אם אתם כל כך חכמים בנגינה, נראה אם תוכלו לעזור לשתי המדינות האלה. שמה זה אומר בפרקטיקה שלנו? שזה אומר, הוא אומר לאותם פסיכולוגים, חוכמולוגים, רבנים, פרופסורים, אנשי רוח, אנשי הבל ורוח, לא משנה, אנשי ראות רוח, הוא אומר להם, אם אתם כל כך חכמים בנגינה, אם אתם כל כך פילוסופיים, מבינים, תיאוריות, עניינים, נראה אותך מושיעים את שתי המדינות האלה, ותכף נסביר מה הנמשל של המדינות ומה זה אומר בדיוק העניין. בכל מקרה, הביטוי העיקרי הוא שיש מדינות, הכוונה שיש בעולם שלנו, שכמובן זה איכשהו מבטא את העולם שלנו, שיש בו צעקה בלילה. מה זה נקרא צעקה בלילה? שאנשים כל הזמן צועקים, רע לנו, רע לנו, רע לנו. כולם צועקים כל הזמן, שרע להם. מה זאת אומרת? בן אדם שאומר, צפיתי בלוטו, הוא צועק שרע לו. כי אם היה לו טוב, הוא לא כל כך, הוא לא היה שמח מזה שהוא זכה בלוטו. אם טוב לך מבפנים, מה אתה כל כך שמח שזכית בלוטו? מה זה משנה בכלל? אין לזה שום משמעות, מה העושר שלך תלוי בכסף? עכשיו, אם אתה שמח מזה שזכית בלוטו, זאת אומרת שהעושר שלך תלוי בכסף. זאת אומרת שכשאתה כל כך שמח שזכית בלוטו, מה אתה בעצם מספר? אתה מספר לכולם שרע לך. אתה אומר להם, תדעו לכם, כל כך רע לי שהכסף הזה הציל את חיי. זה תקרא שאתה מספר שרע לך, שאתה מסכן, שאתה גם אומר, אני תלוי בכסף, אני תלוי בכסף, אני תלוי בכסף. כל דבר הדבר שבן אדם באמת שמח, הוא בעצם אומלל. לכן כולם מייללים. אז מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, תושיעו אותו, אתה... עכשיו, מה הרעיון? הרעיון הוא שהוא אומר להם, מה רבי נחמן פה מחדש לנו? הוא מחדש לנו, תקשיבו, היללה של העולם, הסיבה שאנשים, נשים וטף, ורבי נחמן אמר פה גם טף, מה זאת אומרת? גם טף, גם ילדים, רבי נחמן רומז לך, גם ילדים לא מאושרים. אל תחשוב שילדים מאושרים. ילדים לא מאושרים. כי כל רצון זה חיסרון. גם ילדים יש להם אגו, גם ילדים יש להם גאווה, גם ילדים יש להם תאוות, גם ילדים יש להם חסרונות, גם ילדים מרגישים רע. כל הרע שבעולם, גם ילדים צועקים. זה דבר ראשון, רבי נחמן אומר, אנשים, נשים וטף. דבר שני שרבי נחמן מוסיף פה, שתבין שהסיבה שאנשים בעולם כל כך רע להם, זה בגלל שהם שומעים יללה. רבי נחמן אומר, תדע לך שהתת מודע שלך, הוא קולט איזה מישהו צועק, בגלל שהוא קולט מישהו צועק, לכן הוא צועק אחריו. זה מה שרבי נחמן מרמז. הוא אומר לך, אתה יודע למה אנשים צועקים בלילה? מה זה בלילה? שהם במצב של לילה, שהם במצב... כי יש מצב של יום, יש מצב של לילה, אבל למה הם צועקים בלילה?
בגלל שהם שומעים מישהו אחר צועק, בגלל שהם שומעים מישהו אחר צועק, לכן בעצם הם צועקים. ובצד האמת, פה בכדורגל זה תמיד מצב של לילה. זה תמיד מצב של לילה, כי תמיד אנשים צועקים. והחידוש הוא, שנחדד את זה עוד פעם, שהצעקה של העולם הזה, אנשים צועקים ורע להם, בגלל שיש משהו שהם שומעים אותו בתת המודע שלהם, שבגללו הם צועקים, ותכף נסביר מה זה הדבר הזה. ומה הוא אומר להם, הקבצן עם הצוואר, הוא אומר להם, רגע, אם אתם כל כך רחמים, אתם כל כך מבינים בנפש האדם, אתם כל כך מבינים את העולם וכו' וכו', שזה נקרא, אתם כל כך מבינים במוזיקה, ואחד אומר ככה, ואחד אומר ככה, ואני יכול להסביר ככה, ואני יכול... כל מיני פילוסופים ותיאוריות, הוא אומר, כן, אז נראה אתכם, אתם יכולים להושיע את אותם שתי מדינות. מה זאת אומרת? כי אתם עכשיו צריכים לגלות מהו אותו קול שהתת מודע של האדם שומע, מה זה אותו קול, ללכת לשורש שלו ונטרל אותו. זאת אומרת, בוא נראה אתכם מנטרלים את שורש הסבל של כל בני האדם בעולם, כי כל בני האדם בעולם, אנשים נשים בתאף, סובלים וצועקים ומייללים. אם אתם כל כך חכמים ומבינים בנגינה, בוא נראה אם אתם מסוגלים לשמוע רגע, היללה שלהם, האנשים האלה שסובלים, זה נקרא יללה, היללה שלהם, מאיפה מגיע הסאונד הזה? מאיפה מגיע הצליל הזה של היללה? למה כל אדם מקטרים? למה מקטרים? נראה אתכם אם אתם מזהים את השורש של, של הקול, והולכים לשם ומנטרלים את אותו קול. נראה אתכם, אם אתם כל כך מבינים בדברים האלה, נראה אתכם מנטרלים. ומה אמר להם אחר כך? אמר להם שזה בעצם העניין. עכשיו, אמר להם, אם אתם חכמים כל כך בנגינה, הראה אם תוכלו להושיע את אותן שתי מדינות, או שתוכלו לכוון לעשות את כולם, היינו שהם יכוונו להוציא כל מכוון כמו כל הנשמע. שאמר להם, גם אם אתם לא מסוגלים לעזור למדינות האלה, נראה, אתם בכלל מסוגלים לעשות את אותו סאונד, את אותו צליל כמו של היללה? זאת אומרת, גם אם אתם לא מסוגלים לעזור למדינה, אבל האם אתם מסוגלים ליצור באמצעות הקול, כי אתם אמרתם שאתם יכולים ליצור כל צליל, האם אתם מסוגלים לייצר את הצליל של היללה שבני המדינה שומעים שבגללו בעצם הם מייללים? שמה המהות של הדבר? זה בעצם אותו מהות, כי הוא אומר להם, כי כדי שהם יוכלו לייצר את הצליל הזה, הם צריכים בעצם להבין את מהות הצליל, הם צריכים להבין איך נוצר הצליל, מאיפה הוא נוצר וכו' וכו'. ואם יש להם שכל יותר גדול, אז הם גם צריכים לדעת להיות מסוגלים לעזור לאותה מדינה. אבל הוא אומר להם, אוקיי, אני רוצה לראות אם אתם בכלל מסוגלים לייצר את הצליל. הרי אמרתם שאתם יכולים לעשות כל צליל, נראה אם בכלל אתם יכולים לייצר את הצליל. מה הכוונה? הכוונה היא, האם אתם מבינים את השורש של הרע? תתרכזו, הנושא פשוט, כדי להציל את אותה מדינה, אתה צריך להבין מה השורש של העיר, מה היללה, מה אותו רע שאנשים כל הזמן בתת מודע שלהם חווים אותו, שבגללו הם כל כך מייללים. ואתה צריך להבין מה הרע הזה, מאיפה מגיע הרע הזה, ואיך לנטרל את הרע הזה. של כל היללות שיש בעולם, של כל האנשים, נשים וטף, כולם כל הזמן. והרעיון הוא, שהוא אומר להם, האם תוכלו לכוון לעשות את כולם? האם אתם בכלל יודעים מה, האם אתם מסוגלים ליצור את הרע הזה? כי תכף אתם תראו שהקבצן עם הצוואר העקום, הוא גם יכול גם לעשות את הקול של היללה. מה זאת אומרת? הוא גם יכול לייצר את הקול של היללה, והוא גם יכול לנטרל אותו. יש לו שתי יכולות. הוא גם יכול את זה, והוא גם יכול את מה שמעליו. והם, הנושא פשוט, שהוא אומר להם, בוא נראה אם אתם יכולים בכלל לייצר את הסאונד של היללה, הוא בעצם בא להגיד להם, תקשיבו, אתם אפילו לא מבינים איך היללה הזאת עובדת. לא רק שאתם לא יכולים לעזור לאותה מדינה, לאותם שתי מדינות ששומעים את היללה, אלא אתם אפילו לא מבינים איך היללה הזאת עובדת. אני לא רק שאתם לא מסוגלים לעזור לבני האדם בעולם להיות מאושרים, אלא אתם אפילו לא מבינים למה הם לא מאושרים. כי גם להבין למה אתה לא מאושר, גם בשביל זה צריך הרבה שכל, כן? קודם כל אתה צריך בכלל לדעת שאתה שומע יללה של מישהו אחר. רק אתה צריך לדעת מה זה היללה הזאת, את מי אתה שומע, ואחר כך למצוא את הפתרון. הוא אומר להם, אבל אתם אפילו לא מסוגלים לכוון את כולם. סתם, הוא לא אמר להם את זה, שאתם לא מסוגלים, הוא אמר, בוא נראה אתכם. כאילו, אתם לא מסוגלים. והקול שלי יותר טוב מהקול שלכם, כי אני גם יודע מאיפה הקול הזה מגיע, ואני גם יכול לנטרל אותו. ואמרו לו, היינו החכמים.
אמרו לו, התוליך אותנו לשם? אוקיי, בוא תיקח אותנו לשם, נראה אם אנחנו יכולים לעזור. ואמר, הם, אני מוליך אתכם לשם, ונתארו, כולם נלך לשם. אז הוא אמר, עכשיו בוא נוביל את כולכם לשם, ונראה האם באמת תוכלו לעזור לאותה מדינה. והלכו ובאו לשם, היינו לאחת משתי המדינות הנעל. אז בקיצור, הקבצן עם הצבא הקום הוליך את אותם חכמי מוזיקה גדולים, לקח אותם לאחת משתי המדינות, כי הם אמרו, בוא תאתגר אותנו, בוא תאתגר, אמרו, בוא נאתגר אתכם. כשבאו לשם, קיצור, הלכו חנו ליד אחת משתי המדינות, כשבאו לשם, כשהגיע הלילה, היה כנל, שהיו כולם מייללים מאוד כנל. מה שקרה כשהגיע הלילה, זה שהתחילו כולם מיילל. כי מה אמרנו שבלילה, שם כולם מייללים, כולם אומרים, רע לנו, רע לנו. וגם החכמים, למה? כי הם שומעים מרחוק מישהו אחר מיילל וגם הם מייללים. וגם החכמים הנעל גם כן היו מייללים. וגם אותם חכמים חוכמולוגים האלה, המוזיקאים הגדולים, דיינו באנלוגיה, גם אותם מורים רוחניים, פסיכולוגים, פרופסורים, מי שזה לא יהיה, גם הם כאשר הם מתקרבים למדינה, בלילה, דהיינו כאשר הם שומעים את הצעקות של העולם, זאת אומרת, גם פסיכולוג הכי טוב בעולם, אם מבוקר עד ערב הוא יטפל באנשים שיש להם חרדות, גם הוא יתחיל לחוות חרדות. אם הוא יטפל מבוקר עד ערב וכל יום, כל היום, באנשים שסובלים איזו הפרעה כלשהי, גם הוא בסוף יתחיל לחוות את ההפרעה הזאת. בדיוק, כמו שהיה אצל הקבצן החרש. שברגע שאותה מדינה של השירות התקרבו לאותה מדינה, גם אצלהם התקלקל הטעם, הריח והמראה. וגם החכמים הנ"ל גם כן היו מייללים, זאת אומרת, גם אותם חכמי מוזיקה, גם הם התחילו לילל, כי גם הם התחילו לשמוע את הסאונד של את הסאונד של היללה שאותו שומעים בני המדינה, ובגלל זה הם מייללים. וממילא ראו בוודאי שאינם יכולים להושיע לאותן המדינות. אז הוא אומר להם, אתם רואים, לא רק שאתם, אתם לא מבינים מאיפה הסאונד הזה בא, כל שכן שאתם לא מבינים את השורש של הסאונד, וכל שכן שאתם לא מבינים איך לנטרל אותו בסאונד נגדי, אתם לא יודעים את הדבר הזה. לכן אתם לא כל כך מומחים גדולים במוזיקה. ואמר להם, שזה בעצם הוכחה פשוטה, הדרך הפשוטה להוכיח ששיטה כלשהי לא נכונה, מאוד פשוט, פשוט, כל שיטה ושיטה מודה שיש דברים שהיא לא מסוגלת לעשות. אם יש דברים שהשיטה לא מסוגלת לעשות, אז השיטה הזאת היא לא מספיק טובה. אם יש תיאוריה שאין לה תשובות לכל השאלות בשלמות שאין שלמות אחריה, דיינו שכל הדברים בעולם מסבירים אותם באמצעות השיטה הזאת, אז השיטה הזאת לא מספיק טובה. אם יש פתרון לחרדות שהוא לא מתאים לכל האנשים החרדתיים בעולם, בכל עוצמות החרדה האפשריות וכו' וכו', אז זה אומר שהשיטה הזאת לא מספיק טובה. ולמה אני מביא דווקא את עניין החרדות? כי יש הרבה מאוד נפשיות. אבל הבעת החרדות זה הבעה הכי נפוצה שיש היום. חרדות, מחשבות אורדניות, הלחץ הנפשי שיש לאנשים, לחץ, פחד, אז זה הדבר שאין. גם הפסיכולוגים לא יודעים מה להגיד לך, מה לעשות? כך כדורים. מה הם יודעים? הפסיכולוג עצמו נמצא בחרדות. הפסיכולוג לא מצליח להוציא את עצמו מהחרדות של עצמו. אתה רוצה שהוא יעזור לך להוציא אותך מהחרדות שלך? אבל הוא עצמו לא מצליח להתמודד עם החרדות של עצמו. לא רק זה, כשאתה בא אליו כאדם חרדתי, הוא ישר נותן לך כדורים, חלק מהם. למה? כי הוא בחרדה, שאולי אתה תפיל אותו לחרדה שלך. הוא מאוד חרד, למה? אם הוא יתחיל לחשוב בהיגיון על החרדה שלך, הוא עצמו יתחיל להיכנס לחרדה. אז מה? הוא אומר, עזוב, קח כדור ולך מפה. למה? כי הוא בחרדה, מה הוא יגיד? הוא יגיד, אני לא מספיק מקצועי. אז הוא אומר לך, תקשיב, קח כדור, עזוב, זה גנטי, יש לך חסר לך סרוטונין, וסיפורים כאלה ואחרים, מקמבן אותך, כן? כאילו, שפעם, לפני שגילו את התרופה, לא היה פתרון לחרדות, רק עכשיו, כאילו שהסרוטונין בהם תלוי החרדות שלך, שזה שקר, כן? בן אדם יכול להרגיש טוב עם סרוטונין, בלי סרוטונין. מה? גם בן אדם הכי חולה בעולם, גם יכול להרגיש טוב. מה זה קשור בכלל לזה? עכשיו יגידו, כן, זה קשור ומחקרים וכו' וכו' וכו', אבל זה הכל תשובות של אנשים שלא יודעים מה הפתרון. כשאין לך מושג מה הפתרון, אז אתה מתחיל לתת סיזה, כדור כזה, כדור כזה, וגם זה לא עובד, ואז תחליף לכדור ההוא וכו' וכו'. והמחקרים המדעיים אמרו, כן, המדע זה דבר מאוד חכם, במרכאות כמובן, כן? המדע מבין הכל, מבין, חכם, מדע מאוד גדול, המדע אמר,
המדע, מה? מי אנחנו משנים מתי אני המדע? כל בהומור ובצינות כמובן, כן? בכל מקרה, הם ראו שהם לא יכולים לעזור. עכשיו, נגיד אם אנחנו נגיד לוקחים את זה באנלוגיה הדתית, אז הרב הוא צדיק גדול, כן, כן, צדיק מאוד גדול הרבי. אבל אם עכשיו תשלח אותו לטפל באנשים, לייעץ ברמה הרוחנית לאנשים שהם החוטאים הכי גדולים בעולם, מה יקרה לאותו רב? הוא יידרדר רוחנית, כן. כל הרבנים בעולם מודים, מודים, שאם הם מתחילים לייעץ רוחנית לאנשים שיש להם תאוות ותשוקות, מה קורה לאותו רב? הרב הזה מתחיל גם כן להתקלקל. הרב הזה לא כן מתחיל לילל, מתחיל להגיד, אבל אני כן רוצה ליהנות מהעולם. כי אתה בתוכך לא באמת כל כך רוחני. אם היית כל כך רוחני, אם היית קבצן חרש ועיוור, אז איך אתה, איך מפריע לך הילדות של השני? אם אתה חרש, איך מפריע לך הסאונד של השני? זאת אומרת שגם מורים הרוחניים, כך נגיד, בוא נגיד נקטן את זה לא כיוון. רבי נחמן אומר שלחלל הפנוי אין תשובה לאף אחד בעולם, לשאלות של החלל הפנוי. ורבי נחמן אומר, כל הרבנים בעולם, כל החוכמולוגים, כל הפרופסורים, כל האנשים בעולם, אין להם תשובות לשאלות האלה של החלל הפנוי. בחלק א' בתורה סמך ד' נתתי לזה הרצאה מאוד ארוכה, מי שרוצה שיחפש ישמע ויבין את העניין. בכל מקרה, אם האדם הכי צדיק בעולם, הכי מאמין באלוהים, כן? נתחיל לשאול אותו שאלות מהחלל הפנוי, מה יקרה לו? רבי נחמן מתחייב, אם אתה תתחיל לחשוב על החלל הפנוי בשכל שלך, זה שח מת, זה ישר מת, אפילו בלי שח, ישר מת לאלוהים שלך. אם אתה תתחיל לחקור שאלות מסוימות, בלי לעשות אפילו 1, 2, 3, ישר אלוהים שלך מת. כי אין, זה סותר את כל האלוהים. זאת אומרת שיש צעקה מאוד גדולה, שאם אתה רק תשמע אותה, ישר ייפול לך כל התיאוריות שלך. וזה בעצם אומר שאתה לא יכול להושיע. למה אתה לא יכול להושיע? כי אם אתה עצמך לא מסוגל לעזור לעצמך, אז אתה תושיע אחרים, זה מה שהוא אומר להם. אם מתאים שאתם מתקרבים למדינה, אתם רואים שאתם מתחילים דווקא לילל כמוהם, זאת אומרת שהיללה משפיעה עליכם. אז אם אתם לא מצליחים לנטרל אותה על עצמכם, איך תנטרלו אותה על אחרים? אם האדם לא יצליח להתמודד עם כל הפחדים של עצמו, איך הוא יעזור למישהו אחר? אם האדם לא אוהב את עצמו בשלמות, איך הוא יגרום למישהו אחר לא אוהב את עצמו בשלמות? וכו' וכו' וכו'. ואמר להם, היינו זה שצבורה עקום, אמר על החכמים, על כל פנים, תאמרו לי, מאיכן בא זאת שנשמע כל יללה הנ"ל כנ"ל? אמר להם, אוקיי, תקשיבו, זה שאתם לא מסוגלים לעזור, הבנו. זה שגם אתם מתקלקל לכם הסאונד, שאתם גם כן מתחילים לילל כמו כולם, גם הבנו. זה שאתם לא מסוגלים לעשות סאונד כמו היללה הזאת, גם כן הבנו. למה הבנו? כי זה תלוי דבר בדבר, כי כדי לעשות הסאונד אתה חייב לדעת את השורש של הסאונד. אבל הם לא יודעים את השורש של הסאונד, אז מה הוא עושה? עכשיו הוא שאל אותם את זה בצורה אחרת, אמר להם, על כל פנים, תאמרו לי, מכאן בא זאת שנשמע כל יללה הנ"ל? אמר להם, תגידו לי, אבל אתם בכלל יודעים למה אנשים פה מייללים? כאילו, אנחנו הבנו שמייללים כי יש איזה שומעים מישהו אחר שמיילל. אבל אתם בכלל יודעים מאיפה מגיעה אותה יללה שכאשר שומעים אותה אנשים מתחילים לילל? למה? כי בעולם שלנו כולם מייללים. אנשים, נשים וטף, כולם, מקפרים עם הראש, כולם מייללים כל הזמן. גם מי שאומר שטוב לו בעצם מיילל, שלא באמת טוב לו, מבפנים. כי מה לך טוב מבפנים? למה אתה כבר מספר כמה טוב חיים באמת טוב מבפנים? הוא אומר להם, ומה הוא אומר? הוא אומר, תקשיבו, אתם יודעים למה כולם מייללים? כי יש איזה יללה, מישהו אחר שמיילל, כששומעים אותו מיילל, גם אתה מתחיל לילל. והם ראו שזה נכון, כי ברגע שהם שמעו את היללה בלילה, גם הם מתחילו לילל. אז הוא אומר להם, אתם יודעים בכלל, מאיפה מגיעה היללה הזאת? מה האנלוגיה? זאת אומרת, אתה אומר לפסיכולוג, לפסיכיאטר, לחוכמולוג, אתה אומר לו, תגיד לי, אתה בכלל מבין מאיפה נובעות הבעיות? זה שאין לך פתרון אנחנו מבינים, זה שגם אתה יש לך בעיות, גם את זה אנחנו מבינים. אבל האם אתה בכלל מבין מאיפה השורש של החרדות? מהו אותו דבר שמשם מגיעים כל החרדות? מהו אותו דבר שמשם מגיעים כל התסכול, כל הלחצים, כל החוסר האהבה עצמית? אתה מבין באמת? עוד נגיד אצל הרבי, האם אתה מבין מהו השורש של החלל הפנוי עצמו? אתה באמת יודע מה השכל שיש מעל השכל? שהצמצום שלו יצר את החלל, את השאלות של החלל הפנוי? האם אתה מבין מה השורש האמיתי של כל התאוות? האם אתה מבין את השורשים של הכל?
ואם אתה לא מבין, אם אתה לא יודע אפילו מאיפה נשמע היללה הזאת, אז איך תעזור? אתה צריך לדעת מאיפה זה נשמע, מה מהות היללה, דענו להיות מסוגל להשמיע את היללה הזאת, אחר כך להיות מסוגל להשמיע קונטרה ליללה הזאת, לנטרל אותה. אמרו לו, קיצור לא יודעים, אמרו לו, ואתה יודע? תגיד לי, ואתה יודע? אתה יודע למה אנשים פה סובלים כל כך? תשיב, אני יודע בוודאי. אמר, ברור שאני יודע. מה זאת אומרת? אני יודע, בוא יודע שאני יודע. כמו שרבי נחמן אמר, השאלות של החלל הפנוי, אין להם תשובה. אבל מה הוא אמר? הוא אמר, אין שם חכם שייתן את התשובה. עכשיו, הפסיכים חושבים שרבי נחמן אמר שאין תשובה. אבל החכמים קולטים רגע, רבי נחמן לא אמר שאין תשובה. אמר שאין שם חכם שייתן תשובה. זאת אומרת שיש חכם מסוים שהוא יכול לתת תשובה, אבל כאן החכם לא נמצא. מה הכוונה? אין לכם את השכל שבו יש תשובה לשאלות של החלל הפנוי. זאת אומרת, כלפי חוץ זה נראה שגם הוא לא יודע, לא יודע, אמר, לא יודע, לא יודע. אבל מצד האמת, ברור שהוא יודע, מה זאת אומרת, לכל שאלה יש תשובה. למרות שמצד האמת, לכל שאלה תשובה זה לא מספיק טוב. כי אם יש לך תשובה, אתה עדיין לא בעמוד חמורה. יש שכל כל כך גדול שבו אין שאלה בכלל. ואני יודע שמאוד קשה להבין את זה, ומי שחושב שהוא מבין את זה, לא מבין את זה. כי האדם לא חווה בחייו אף פעם חוסר שאלה מוחלט. יכול להיות לך תשובה, אבל לא שאין לך שאלה. יש, אבל יש שכל מסוים שבו אתה לא חווה את השאלה. זה לא שיש לך שאלה בתשובה, אין לך בכלל שאלה. כי בשכל אחר השאלה לא נכנסת בכלל. בכל מקרה אמר להם, ואני יודע ואתה יודע, שאם אני יודע בוודאי, ברור שאני יודע מאיפה מגיע היללה וכו' וכו' וכו'. ומה הוא אומר להם? כי יש שני ציפורים. שני ציפורים, אחד זכר ואחד נקמה, והם רק זוג אחד בעולם. ונאבדה הנקמה, הוא אומר להם, יש בעולם שלנו שתי ציפורים, ציפור אחד ממין זכר, ציפור שניים ממין נקבה, ויש רק זוג אחד בעולם כזה של הציפורים האלה, רק זוג אחד. למה זה, את מה זה מזכיר לנו? זה מזכיר לנו את הילד והילדה שהלכו לאיבוד ביער, שמה שהדברנו זה שני המוחים. תכף נסביר את זה עוד פעם. ונאבדה הנקבה, והנקבה הלכה לאיבוד, זאת אומרת, השתי הציפורים האלה, יש מהם זוג, והנקבה הלכה לאיבוד. והוא הולך ומחפש אותה, והזכר עכשיו מחפש את הנקבה, והיא מחפשת אותו, וגם הוא מחפש אותו. שימו לב שרבי נחמן אמר, מי הלך לאיבוד? הנקבה. אבל מי מחפש את מי? שניהם מחפשים אחד את השני. אבל אצל מי יש יותר תהליכה לאיבוד? אצל הנקבה דווקא, כי הנקבה הלכה לאיבוד, לא הזכר. תכף נסביר את העניין. והיו מחפשים הרבה זה את זה עד שנטעו, ואותם שתי ציפורים חיפשו אחת את השנייה עד שכבר הלכו לאיבוד כל אחד, וראו שאינם יכולים למצוא אחד את חברו, וראו שאי אפשר, לא מצליחים למצוא אחד את השני, לא מצליחים לחבר את הזוג, ונשארו עומדים. אמרו, טוב, בוא נשאר איפה שאנחנו, שזה סוג של ייאוש, כי אם היו ממשיכים לחפש הם מוצאים, אבל הם התייאשו, עמדו. ועשו להם קינים, כל אחד בנה לו בית, זה הציפור עשה לו כן סמוך למדינה אחת. עכשיו, מה שקרה זה שכל אחת מהציפורים האלה שהלכו לאיבוד, כל אחת מהציפורים עשתה את הקן שלה, את הבית שלה, ליד אחת משתי המדינות. אז רבי נחמן אומר, ואז מה קורה? ואז בלילה, ולא סמוך, אוקיי, ורבי נחמן פה מוסיף, תדע לך, שהקן של הציפור לא נמצא ממש צמוד למדינה, הוא נמצא קרוב למדינה שבערך כל הציפור הוא סמוך. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם הציפור מייללת, אתה יכול לשמוע אותה. זה נקרא סמוך. לא שזה ממש סמוך, כי אם זה היה ממש סמוך לתוך המדינה, הם היו מתחרשים לגמרי מהצעקה. כן, לא סמוך לגמרי. שדרך אגב, אם הם היו מתחרשים לגמרי, זה היה טוב. כן? כי אם אתה מתחרש לגמרי, יללות לא מפריעות לך יותר בכלל. אתה גם מפסיק לילל, וגם יללות לא מפריעות לך יותר בכלל. בכל מקרה, הוא אומר, ויש בזה שכל גדול, כי אם עליך מספיק רע, הרע מתבטא לגמרי. אם עליך מספיק שאלות, השאלות הוא מתבטא לגמרי. וכו' וכו'. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, ולא סמוך ממש. זה לא שממש הציפור הייתה ליד העיר, רק שבערך כל הציפור הוא סמוך, כי יכולים לשמוע הקול של הציפור באותו המדינה במקום שעמד. זאת אומרת, הציפור נמצאת במרחק שמיעה שהיא מייללת, ואתה רק שומע את היללה. ו...
ועשה לו כן, וכן היא עשתה לה גם כן כן סמוך למדינה השנייה, היינו גם כן כנה שהוא סמוך מחמת שיכול לשמוע שם הכל. וכשמגיע הלילה, אזי אלו הזוג ציפורים מתחילים כל אחד ואחד לילל בכל ילילה גדולה מאוד, כי כל אחד מילל על זוגו כנל, וזהו כל ילילה שנשמע באלו שתי מדינות, אשר מחמת אותו הכל, כל המיללים אינם יכולים לישון. אז הוא אומר להם, תקשיבו, הציפורים האלה בלילה מייללים. למה הציפורים מייללות בלילה? כי הם, כל אחת מצטערת את זה שהיא נפרדה מהבן זוג שלה, שזה בעצם, במאמר מוסגר, זה בעצם מבטא את הכניעה של האדם לזוגיות, את הכניעה של האדם להתאחד עם מציאות. כן, נתרכז טוב טוב. היללה בשורשה נובעת מהפרדת הזוגיות, מהפרדת הדעת, מהפרדת ההפכים. כי תכף אסביר את העניין יותר טוב. ולכן, הם שומעים האנשים בלילה את הללה הזאת, ולכן גם הם מייללים. אך לא רצו להאמין לו. לא רצו להאמין לזאת. אמרו לו, לא מאמינים לך. מי אמר שציפורים כאלה? אולי אין ציפורים כאלה. ואמרו לו, התוליך אותנו לשם, אתה מוכן לקחת אותנו לשם, שנראה את הציפורים האלה? אמר, כן, אני מוכן לקחת אתכם לשם. אני יכול להניח אתכם לשם, אך אין, אתם יכולים לבוא לשם, אבל אתם לא באמת יכולים להגיע לשם. למה? כי כשתתקרבו לשם, לא תוכלו לסבול את כל היללה. אם אתם תתקרבו קרוב קרוב, אתם לא תוכלו לשמוע את הסאונד של היללה. מאחר שגם כאן אין אתם יכולים לסבול, ואתם מוכרחים גם כן לילל, כשתגיעו לשם, לא תוכלו לסבול כלל. הוא אומר להם, אם כאן, כשאתם רחוקים מהשורש של הציפור שמייללת בלילה, אתם כבר מייללים, מה יקרה כשתגיעו לשורש? עכשיו נסביר את הנמשל. הנמשל של הנושא הזה הוא די פשוט, כן? שני ציפורים, שתי ציפורים, בדיוק כמו באחת זכר ואחת נקבה. ציפורים הכוונה מוחין, רבי נחמן אומר, צפרדע ציפור דעה, השכל שלך זה נקרא ציפור, כל מה מצייצת לך. זה בדיוק מקביל לילד והילדה, זכר ונקבה שהלכו ליבוד ביער, שהם בעצם אלה שהתחתנו, שבעצם הוא תכף ייתן להם את המתנה, שהחיבור שלהם, דרך אגב, בסיפור פה, לא מסופר מה בסוף קרה עם הציפורים, לא מסופר מה קרה. והסוף של הסיפור עם הציפורים זה בעצם החתונה של הילד והילדה. זה שהילד והילדה התחתנו, זה בעצם סוף סיפור הציפורים. כי חתונת הילד והילדה שמצאו אחד את השני שהתחתנו, זה בעצם הסיום של סיפור הציפורים. ובזכות מה הם הצליחו להתחתן? בזכות היכולת של הקבצן, הקבצן עם הצוואר עקום שהוא משליך קולות, ותכף נסביר את הסיפור. בכל מקרה, יש לנו אחד זכר ואחד נקבה. מה הכוונה? יש לנו שני כוחות. כוח זכר זה כוח הזה, כוח נקבה, כוח חלש. והם רק זוג אחד בעולם. מה הכוונה הם רק זוג אחד בעולם? רבי נחמן מסביר לך, אומר לך שתדע לך, שיש שורש אחד של זוגיות בעולם. דהיינו, הנושא מאוד פשוט, אוקיי? כל המחלוקות, כל המריבות בעולם, הם הפרדה. או הפרדה, או ניגוד, שאחד מתרב עם השני, או הפרדה שאחד נפרד מהשני. עכשיו, מתי הדבר הזה קורה? כאשר יש כוח אחד שיותר חזק מהכוח השני. אם כל הכוחות שווה כוח, אין שום תנודתיות, הכל מתאחד. ברגע שיש לך כוח אחד ששונה יותר מהכוח השני, וגם הכוחות משתנים כל הזמן, יש לנו כל הזמן את האינטראקציה של העולם של הנפרדות. עכשיו, רבי נחמן אומר, יש רק זוג אחד בעולם. מה הכוונה יש רק זוג אחד בעולם? הכוונה היא שתדע לך שמצד האמת יש שורש אחד לכל בעיית הנפרדות של העולם. זאת אומרת, שתבין שכל בעיות הזוגיות, כי רבי נחמן אומר, הדעת משדך את כל השידוכים. כי הדעת מחבר את שני ההפכים, והשידוך מהותו לחבר שני ההפכים בשכל, בן אדם לא מבין, רגע, מה? קדימה ואחורה זה אותו דבר, לפני ואחרי זה אותו דבר, זה שני הפכים. אני ולא אני זה אותו דבר, זה שני הפכים. אם זה לא אני, אז זה ההפך של אני, אם זה אני, זה ההפך של לא אני. מה זאת אומרת, שני הפכים? ורבי נחמן אומר, והם רק זוג אחד בעולם. העניין של רק זוג אחד בעולם בעצם מבטא את ההבנה שיש שורש אחד
של נפרדות. זאת אומרת, למרות שאתה רואה שיש בעולם הרבה בעיות, אבל תדע לך שיש זוג אחד, יש משהו מסוים, יש שורש אחד של קונפליקט אחד, בשורש של המציאות יש קונפליקט אחד שהוא אחראי לכל היללות בעולם. כאילו כולם מייללים בגלל קונפליקט אחד שקיים בשורש. לא באמת בשורש, הכוונה טיפה מתחת לשורש, כי בשורש אין שום קונפליקט. והם רק זוג אחד בעולם, ונאבדה הנקבה. מה זאת אומרת נאבדה הנקבה? נאבדה הנקבה, הכוונה היא שכביכול מי הלך לאיבוד? הכוח החלש. מה זאת אומרת הכוח החלש? כי תמיד אנחנו אומרים שכביכול מהצד של האחדות, עוד פעם יש פה כמה אנלוגיות, אבל הנושא הוא פשוט. העניין הוא שברגע שהכוחות הם שווים זה לזה, אז באמת, אז בעצם אין לנו שום בעיה. הבעיה מתחילה כאשר נאבדה נקבה, כאשר כוח אחד נהיה יותר חלש מהכוח השני. זאת אומרת, כי אם הטוב והרע נגיד היו שווים, אז הכל היה טוב. למה הכל היה טוב? כי אז הכל אחד. אם הטוב והרע היו שווים בחוויה, בהכל, אם נגיד הסיבה והאין סיבה היו שווים, אם האקראי והסיבתי היו שווים, לא היה שום, הכל אחד, אין שום, הם שווים ביניך, הם אחד. אבל ברגע שנאבדה נקבה, מה זאת אומרת נאבדה נקבה? שכוח אחד נהיה יותר חלש, נהיה נקבה, בעצם נוצר לנו הקונפליקט. זה גם נקרא נאבדה נקבה. מה הכוונה נאבדה? הכוונה נוצר פירוד בין שני הכוחות המנוגדים. והוא הולך ומחפש אותה, והיא מחפשת אותו. מה הכוונה? זה מרמז על הנושא שההפכים מנסים להתחבר. שני ההפכים מנסים להתחבר. זאת אומרת, אני אתן דוגמה, נגיד ניקח את הנושא של הסיבה, יש סיבה ואין סיבה, שני הפכים. יש סיבה זה צד אחד של המטבע, אין סיבה זה צד השני. עכשיו, לכאורה, שני הפכים מנוגדים. עכשיו, רבי נחמן אומר, תדע לך, הם מחפשים אחד את השני, שני הפכים האלה מנסים להתחבר אחד עם השני. מה הכוונה מנסים להתחבר? כי בשורשם, שני הפכים האלה הם אחד. בשורשם שתי הציפורים האלה הם משפחה אחת, הם ישות אחת בכלל. כי בשורש יש סיבה ואין סיבה זה אחד, שזה בעצם הפתרון. זה בעצם החתונה של הילד והילדה, שהזכר והנקבה מתחתנים מגיעים להשתוות של חתונה. למרות שגם אחר כך יש נפרדות, כי גם אחרי החתונה יש נפרדות, אבל זה כבר נקרא הזמן שמעל הזמן. מה שנקרא נפרדות שבתוך האחדות, הנפרדות שלפני הנפרדות, שזה כבר כמו שגם המעיין השתוקק, כי גם בתוך, בתוך האחדות גם שם יש נפרדות, כן? אבל זה כבר שכל אחר. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל בחינה מנסה להיכלל בבחינה האחרת. זאת אומרת, הבחינה של האין, של ה, של האין סיבה, מצד האמת מהותה היא אחת עם יש סיבה, והבחינה של האין סיבה מהותה היא אחת עם היש סיבה. וכל הזמן מנסות להתערבב אחת בתוך השנייה. אם בן אדם יחקור את העניין לעומקו, יראה שהאין סיבה, אם הוא יחקור מה זה אין סיבה, ומתי שהוא יתחיל לראות שזה דומה ליש סיבה. אם הוא יתחיל לחקור מה זה יש סיבה, ומתי שהוא יתחיל לראות שזה דומה לאין סיבה. כמו נגיד לדוגמה, הדתיים אומרים, מה? יכול להיות שהכל נוצר מעצמו? לא יכול להיות שנוצר מעצמו. ברור שאלוהים יצר את העולם, אוקיי. ומי יצר את הרצון של אלוהים? מעצמו. ואיך אלוהים רצה? מעצמו. אז גם התכנון המתכנן הגדול ביותר, גם זה מעצמו. מעצמו, יפה. אז בסוף אתה מגיע להשתוות של, של הסיבה והיש סיבה. ולא נעמיק בזה. עכשיו, בכל מקרה, הרעיון הוא שכל הכוחות המנוגדים מנסים להיכלל אחד בתוך השני. אלא מה? והיו מחפשים הרבה זה את זה, עד שניטעו. מה זאת אומרת, ניטעו? הכוונה לא הצליחו להתחבר, לא הצליחו למצוא אחד את השני, לא הצליחו להתחבר, הכוחות המנוגדים לא הצליחו להתחבר אחד עם השני. שכל המהות של הדבר הזה מאיפה נובע? נובע מה... פיצול של הנפרדות מהאחדות. למה נובע? כי ברגע כי באחדות הציפורים אליהם אחד, אבל בנפרדות הציפורים אליהם שתיים. עכשיו, השתי מדינות, מה שאמרנו קודם, מי זה השתי מדינות? השני מדינות, הכוונה, שני סוגי השכל שנפרדים מהאחדות. שני סוגי השכל שנפרדים מהאחדות. מה הכוונה? שהם בעצם עושים לך צעקה גדולה וממררים לך את החיים. מה כוונת העניין? כוונת העניין שבשכל של האחדות, לדוגמה, היש סיבה ואין סיבה, אם אחד אין שום בעיה. עכשיו, ברגע אחד פירושו שיש השתוות. עכשיו, ברגע שהנקבה הלכה לאיבוד, זאת אומרת, ברגע שאחד מהכוחות
נהיה יותר דומיננטי, שאתה יותר חושב שיש סיבה מאשר אין סיבה, אתה יותר חושב שאין סיבה, אין סיבה, לא משנה. אבל ברגע שאתה מתחיל לעשות הפרדה בין יש לאין, כי אתה כבר אומר זה זכר, זה נקבה, אתה עושה כבר הפרדות ביניהם, בעצם עכשיו כל אחד מהכוחות האלה עומד ליד מדינה. מה הכוונה עומד ליד מדינה? עומד ליד שכל. יש שכל שלם בעולם של סיבתיות, ושכל שלם בעולם של אקראיות. הפוך, חוסר סיבתיות, היעדר סיבה, אוקיי? תכנון, סיבה, וההפך שלו, אקראיות, אין סיבה. יש לנו שתי מדינות. וליד כל מדינה עומדת ציפור, והציפור מכילה לילל. אומרת, אני רוצה להתאחד עם ההפך. ומי סובל, מי שעומד באמצע, כציפורים קודחות לו במוח. למה האדם מרגיש צעקות? כי משהו כל הזמן צועק לו, משהו הוא קודח לו. מה קודח לאדם? מה גורם לאדם לילל? ההפכים בתוכו שמנסים להתחבר. כי ניקח לדוגמה את הנושא של הזמן והמקום. נגיד, ימין ושמאל, לפני ואחרי. זמן ומקום, שני דברים שונים. אבל מצד האמת, שני הדברים השונים האלה, הם בכלל ישות אחת. וכל זמן, והם רוצים להתאחד אחד בתוך השני. מה הכוונה רוצים להתאחד? הם רוצים. מה הכוונה רוצים להתאחד? הכוונה היא שהאדם בתוכו מרגיש מלחמה. למה מלחמה? כי מצד אחד בחוויה האישית שלו, הזמן והמקום, שני דברים שונים. יש זמן, יש מקום, אבל יש ממדים שונים. הזמן עצמו שונה אחד מהשני. לפני ואחרי זה שונה. ימינה ושמאלה זה שונה, לפני, קדימה וכולי זה שונה. אבל זה בעצם יוצר את המלחמה, כי הכוחות רוצים להתחבר. זאת אומרת, בתוך האדם, הזמן והמקום רוצים להתחבר, הכל רוצה להתאחד בתוכו, אבל הוא כל הזמן חי בנפרדות. וזה בעצם יוצר את הצעקה של הציפורים שעומדים ליד שתי המדינות. זאת אומרת, יש לנו שתי מדינות שמחוץ למקום, במרכאות, מחוץ למקום, הם שתי המדינות האלה נמצאות באותו מקום. מחוץ למקום, שתי המדינות נמצאות באותו מקום. מחוץ למקום, שתי הציפורים שנמצאות ליד שתי המדינות נמצאות מחוץ למקום. ואם שתי הציפורים שליד המדינות נמצאות מחוץ למקום, גם הן נמצאות בעצם באותו מקום, במילה שתי הציפורים הם אחד, ובמילה אפשר בלילה לישון בשקט באזור של המדינות האלה. אלא מה? שבתוך המקום, בתוך הזמן, בתוך הצמצום שלנו, המדינות האלה נפרדו. הזכר והנקבה נפרדו, הזכלים נפרדו. יש לך שכל אחד שאומר לך ככה, שכל אחד שאומר לך הפוך, אחד אומר לך תעשה, אחד אומר לך אל תעשה. רצון אחד אומר לך, תאהב את זה, הרצון השני אומר לך, תשנא את זה. ואתה משתגע, מה לעשות? לאהוב את זה או לשנוא את זה? ללכת לפה, ללכת לשם, לעשות או לא לעשות? וכל הזמן האדם סובל מהקונפליקטים שיש בתוכו. פה יש את הביטוי של הצעקה של הקונפליקטים, כי בשורשם אחד, אלא שהם התפצלו והלכו לאיבוד ונפרדו. ובגלל שהם נפרדו הם צועקים. למה הם צועקים? כי הם רוצים להתאחד. כי מצד האמת אין הבדל ביניהם בכלל, הם בכלל ישות אחת. ועד שאתה לא תבין שהם ישות אחת, הם ממשיכו לחפור לך בראש. עד שלא תקלוט שהטוב והרע הם אחד. טוב והרע אחד זה לא אומר שהכל טוב. זה גם לא אומר שהכל רע, זה אומר שזה אחד. מה זה אחד? זה שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, הטוב והרע הם אחד. עד שלא תבין שהטוב והרע הם אחד, הציפורים ימשיכו לחפור לך ולקדוח ולצעוק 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 ולצעוק, ולכן אתה תמיד תהיה אומלל. זה הרעיון של היללה של הציפורים בלילה. עכשיו, ברגע שהם התקרבו, וזה מה שאומר, ויש רק זוג אחד. מה כמובן רק זוג אחד? שתדע לך שבשורשו יש שורש אחד לכל העניין הזה. שלא תחשוב שיש פה הרבה בעיות בעולם. שתבין שכל הבעיות של העולם נובעים מהפרדה של שני כוחות בלבד. זאת אומרת, יש משהו אחד שהתפצל לשתיים, שמנה נובעות כל העניינות בעולם. זאת אומרת, שלכל הבעיות בעולם יש שורש אחד. זה הרעיון. ומה רבי נחמן פה הוסיף ואמר? אמר, הציפורים לא נמצאות בתוך המדינה, או ממש צמוד לגבול של המדינה, הן נמצאות רחוק, אתה רק שומע את הצעקה. מה המהות של הדבר? מה שהוא אמר להם אחר כך, הם לא האמינו לו שיש כאלה ציפורים. אז הוא אמר להם, אתם גם לא יכולים להתקרב, כי אם אתם תתקרבו, אתם לא תוכלו בכלל להתקיים שם רוב הצעקה. מה הכוונה? הכוונה היא שאנשים סובלים בחיים,
ואני אחדד את זה יותר, כי אני הוספתי ואמרתי שאם הציפורים במקרה היו בוחרות לגור בתוך העיר בכלל, אנשים לא היו סובלים את זה, ואז אולי הם היו בכלל בורחים מהעיר, ואז הם היו יכולים לישון בלילה בשקט. כפי שאמרנו בסיפור על הלב המעיין, מי שמגן עליך, הציפור שמגנה עליך, היא בכלל דופקת אותך. כי אם היא לא הייתה מגנה עליך, היית מת, וזהו, השכל שלך היה מת, ותאמרנו, אין בעיה. בגלל שהיא מגנה עליך, לכן אתה ממשיך לסבול, כי יש לך כל פעם נייך, כי הלב כל פעם נח, מחדש. עכשיו, אם הציפורים היו בתוך המדינה עצמה, אז אנשים היו בורחים במדינה, היו מוציא פתרון, היו הורגים את הציפור, היו עושים משהו בנדון. אבל בגלל שזה נמצא רחוק, רחוק, וגם אי אפשר להתקרב לשם, כי יש סאונד מאוד חזק, אז אומרים, טוב, בסדר, בלילה, אנחנו לא ישנים בשקט, בסדר, מה לעשות? חיים זה איך שורה. וחוד מזה, רגוע הציפור הייתה בתוך העיר, יכול להיות שהייתה צועקת כל כך חזק, שהם היו מתים מזה, או נחרשים מזה. וזה גם כן טוב, כי אם אתה נחרש, גם כן, אין בזה בעיה. הקבצן החדש שהיה לו חיים טובים, היה לו חיים הכי טובים. תכף אני אסביר את הנמשל של הדבר. הכוונה היא שכל הסבל שיש בעולם הוא ביטוי, תתרצו טוב טוב, הוא ביטוי בלבד וצמצום בלבד של שורש הסבל. שורש הסבל נובע מכך שהאדם חווה את הקונפליקט הגדול ביותר, שהוא נקרע לגזרים, הכי מאבד את הכל. הוא לא מסוגל לאחז בשום דבר, אתה לא מסוגל לאחז בשום דבר, אתה מרגיש הכי רע, אתה מאבד כל אחיזה. עכשיו, איך אתה מאבד כל אחיזה? מתי אתה מאבד כל אחיזה? כאשר אתה הולך ושומע את הקול של הציפורים. מה זאת אומרת שומעת הקול של הציפורים? הכוונה חוקר את ההפכים עד סופם. נכנס לתוך החלל הפנוי, נכנס לתוכו, הולך לשחות בתוכו עם הקרישים, עם העריות, עם הנמרים, עם התותחים שיורים עליך, בסיפור במלך הענב. אתה רוצה לראות את המלך הענב? אתה צריך לעבור דרך תותחים שירו עליך ודרכו לעבור. אין מה לעשות, אתה רוצה לראות את המלך, אתה חייב לעבור דרך התותחים. מה לעשות? זה מה יש, אין טריק אחר. אולי יש טריק אחר, כן? שאלה מה הטריק? תכף נביא פה את הטריק של את הטריק של הקבצן עם הצוואר העקום, אבל אתה חייב להיות מוכן. כי אם אתה לא באמת מוכן, לא מגיע לך. אתה רוצה להיות אמיתי, באמת לראות את המלך, באמת לראות את האמת, אתה צריך להיות מוכן אפילו לסבול בשביל זה. כי הלוזרים האלה, חבורת אנשי המוזיקה האלה, דיינו כל חכמי העולם הם לוזרים, למה? כמו משה, אלוהים אמר לו, תקשיב, לא יהיה לי עדת מחי. מה עשה משה? אמר, טוב, אי אפשר, אי אפשר. כי הוא לוזר. מה הם עשו? אם היו רציניים, אם הם היו, מה זה מוזיקאי אמיתי? מוזיקאי אמיתי זה אדם שמוכן למות למען המוזיקה. הוא אומר, אני כל כך אוהב את המוזיקה, שאני מוכן לסבול בשביל ללמוד עוד מוזיקה. זה מוזיקאי אמיתי. עכשיו, אם היו, כי אם אתה לא מוכן, אם אתה לא מוכן לסבול בשביל המוזיקה שלך, אז אתה לא באמת אוהב את המוזיקה. עכשיו הם, בדאווין שלהם, הם היו מדינה של מוזיקאים, אוהבים מוזיקה, מוזיקה, כפי שהסברנו קודם. אוהבים חוכמה, אוהבים אמת, מורים רוחניים, אמת, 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 כן, מאוד הם בעד אמת, כן, מאוד. אבל ברגע שהוא אומר להם, תקשיבו, אם אתם רוצים לגלות את הציפורים האלה, להבין מה קורה שם, אתם תסבלו. מה אמרו לו? אמרו, טוב, אי אפשר, אי אפשר. לא, לא, לא אמרו לו, תיקח אותנו לשם למרות שאני אסבול. כי בהתחלה אמרו לו, תיקח אותנו לשם, אנחנו רוצים. אחר כך אמרו להם, לא, אבל לשם ממש, אני יכול לקחת אתכם לעיר, אני לא יכול לקחת אתכם לציפורים עצמם. זאת אומרת, אני לא יכול לגלות לכם את השאלות עצמם, את השורש של השאלה. כי השורש של השאלה, אתם תסבלו ממנו. עכשיו, החבורת לוזרים הזאת, למה הם לוזרים? זו שאלה מעניינת. מה השורש של הלוזריות שלהם? בכל מקרה, חבורת הלוזרים אמרו, טוב, אם אנחנו נסבול, אז בואו נשאר כאן, לא, אין לנו, לא רוצים להתקרב לשם. שזה העניין שהם לא היו מוכנים במסירות נפש. לא מוכנים במסירות נפש, גם הלב. אם הוא היה מוכן ללכת אל המעיין במסירות נפש, היה הולך ומת בדרך, אז מה, אין פתרון אחר, תעשה מקפצה, לא יודע, תחשוב. גם הציפורים, אם הם היו משיכות לחפש, היו בסוף מוצאות, מה עדיף להתקע ולהילל? מה זה נותן לך שאני אתקע ומיילל? סתם, אתה עומד ומיילל, תמשיך לחפש. ת,
תהלל בדרך, אבל תמשיך, תצעד ותהלל, תהלל תוך כדי הליכה, תהלל תוך כדי חיפוש, מה אתה מהלל ולחפש? בכל מקרה, אז עכשיו הם בעצם היו לוזרים, אמרו טוב, אם אנחנו נהלל, אז אין צורך. עכשיו, מה המהות של הדבר? העניין הוא שכל הסבל שבעולם יש לו שורש, שהוא הצעקה של הציפורים. עכשיו, הצעקה של הציפורים פירושו, הצעקה של הציפורים פירושו, הבנת שאלת כל השאלות. יש שאלה אחת שהיא השורש של כל השאלות, ואני אסביר את הרעיון של השאלה. הרעיון של השאלה הוא שאתה יכול בצורה הגיונית לגמרי, כל דבר בעניין, להוכיח שני דברים הפוכים מצד עצמם בזמן אחד ובמקום אחד. משהו שהשכל לא מסוגל להכיל אותו, לא אפשרי, לא יכול להיות. זאת אומרת, מצד אחד אתה מבין שהדבר ככה, מצד שני אתה מבין באין סוף אחוזים, ואני חדדים את זה, מצד אחד אין סוף אחוזים, אתה מבין שזה ככה, מצד שני אתה מבין באין סוף אחוזים שהדבר הוא הפוך בכלל. ואתה, שאתה מגיע לשכל כזה, אתה חוטף את הכאב ראש הכי גדול של החיים שלך, אתה מאבד את כל בסיס הלוגיקה שלך, את כל הזהות העצמית, אתה נכנס לחרדה הכי גדולה, לספק הכי גדול, לאיבוד שליטה הכי גדול. מה שאנשים מפחדים לאבד שליטה, להשתגע, השורש הזה נמצא שם. זה שורש הצעקה של הציפורים. מי שיחקור, מי שלא לוזר, ורוצה להגיע לארץ ישראל, ורוצה לאחד את הציפורים, ורוצה שהלב יפגוש את המעיין, ורוצה להגיע לעץ שנמצא מעל המקום בסיפור הבא אחר כך, ורוצה לרפא את בת המלך, וכו' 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 וכו'. מה רבי נחמן אמר? בסיפור על הבנת בת המלך. כי צריך לשום שכל כדי להוציא. אתה רוצה להוציא את בת המלך, הדבר אפשרי, אבל בשביל זה אתה צריך שכל, אין טריק אחר. למרות שהברסלבים זורקים את השכל לפח, הרי מה לעשות, רבי נחמן אומר, אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה צריך לשום שכל כדי להוציא, אתה צריך, רק השכל יכול לעזור לך להוציא את בת המלך. עכשיו, מי שיחקור את הדבר בשורשו, נגיד ייקח שני הפכים, שתי תופעות בעולם, נגיד, סיבה ואין סיבה, בחירה חופשית והיעדר בחירה חופשית, טוב ורע, רצון והיעדר רצון, אני ולא אני, שתי ישויות, זמן ומקום, לפני ואחרי. כך שני דברים שבעצם סותרים את עצמם מצד עצמם. נגיד לפני ואחרי, המהות של זה שונה, כי לפני זה ההפך של אחרי, אחרי זה ההפך של לפני. נגיד המספר הכי גדול והמספר הכי קטן, הם שני הפכים, כי המהות של הכי גדול זה ההפך של הכי קטן, כן? עכשיו מי שיחקור את המהות של הקצוות, בסופו של דבר יגלה את השכל הכי גדול בעולם, הוא יגלה, הוא יגיע לצעקה של הציפורים. כי בשורשם הציפורים אלה בכלל זוג, הם נשואים, בכלל ישות אחת, בשורשם שני הפכים עם אחד. אבל אחד מהם הלך לאיבוד, זאת אומרת עכשיו הם הלכו לאיבוד. מה זאת אומרת הלכו לאיבוד? אבל הם נפרדו אחד מהשני, ואתה חווה את זה כנפרדות. אתה אומר, רגע, לפני ואחרי, ימינה ושמאלה, אני ולא אני, סיבה ואין סיבה, יש ואין, רוצה ולא רוצה, וכו', טוב ורע, וכו' וכו'. ומי שיחקור את זה, יגיע בעצם לצעקה של הציפורים. מה זאת אומרת לצעקה של הציפורים? הוא יבין את שורש כל הרע שבעולם. כל הרע שבעולם, השורש שלו הוא מכך שהאדם בתוכו יש צעקה פנימית. הצעקה הפנימית פירושו הצעקה של השכל, שהאדם אומר, אני לא מבין מה קורה כאן, יש סיבה או אין סיבה, מה האמת, יש עולם או אין עולם, יש זמן או אין זמן, יש מקום או אין מקום, יש אני או אין אני, מה האמת? שזה, שמי שחקור את זה בשורשו, הוא ישמע את צעקת הציפורים, הוא יסבול, אבל הוא ישמע את צעקת הציפורים, הוא לפחות יגלה מה מהות הצעקה, ואולי ימצא לפתרון. אבל כרגע מה שקורה זה שאנשים שומעים רק את ההשתקפות של הדבר. זאת אומרת, אנשים לא שומעים כרגע את הצעקה עצמה, הם שומעים רק את הביטוי של הצעקה. זאת אומרת שכל הילדות שיש בעולם, כל הרע שיש בעולם, הוא רק ביטוי של שורש הרע. ושורש הרע הוא ההפרדה של ההפכים. זאת אומרת, כשאדם מתעמק בצעקת הציפורים, כשאדם מתעמק בהפרדת ההפכים, אז הוא הכי סובל. אבל ביום יום שאדם לא מתעמק בזה, הוא סובל
בגלל שהוא שומע את הצעקה הזו, ולכן זה הרעיון. זאת אומרת, שבעצם אותו קבצן עם הצבא העקום, בא לו אותם פסיכולוגים, חוכמולוגים, רבנים, מיסטיקנים, מי שלא תרצו תכניסו לפנימה, ואומר להם, אתם יודעים למה כל כך רע בעולם? למה כולם מייללים? כי הזוג אחד של ציפורים, יש שורש אחד לכל הצרות כאן, שני כוחות מסוימים, שהם אחד, והם נפרדו אחד מהשני, שני הכוחות האלה, ועכשיו הם צועקים, כי הם רוצים למצוא אחד את השני. זאת אומרת, שני ההפכים שרוצים להתאחד, הצעקה, הכאב שלהם, שהם נפרדים, זה השורש של כל הצעקות שיש בעולם, של כל הסבל שיש בעולם. זה השורש של כל הסבל, והם לא האמינו לו. אמרו לו, לא מאמינים לך. אמרו לו, תוליך אותנו לשם, כן, אז תגלה לנו מה אותו שורש הזה שממנו נובעות כל השאלות. אמר, אני יכול להוליך אתכם לשם, אין לי בעיה, אני יכול לקחת אתכם לשם, טיק טק, אני מביא אתכם לשם, אלא מה? אבל אתם לא יכולים לבוא לשם, מה זה אתם לא יכולים? אין לו יכול, יש לו רוצה. כי מה הוא אומר להם? אתם לא יכולים לבוא לשם, למה? כי תסבלו. אם היו רוצים לבוא, מה היו אומרים לו? אנחנו מוכנים לסבול, תביא אותנו לשם, ואז מה היה עושה? אמר, אין בעיה, אתה באמת מוכן לסבול, אני אביא אותך לשם, אני אראה אותך איך אתה עומד בלחץ. אם תעמוד בלחץ, אני אביא אותך עד לשם, ואני גם אגלה לך איך לפתור את בעת הציפורים. כי הקבצן עם הצבא העקום, הוא הרי ברור שהוא יודע את הצעקה, והוא אין לו שום בעיה, הוא אצלו הכל טוב. הוא בכלל חבש, הוא בכלל לא שומע את הצעקה, למה הוא לא שומע את הצעקה? הוא בשכל הגדול יותר, שנמצא בשורש, כי השאלה מתהפכת לך בכלל לתשובה. הצעקה היא בכלל המוזיקה הכי גדולה בעולם. הצעקה של הציפורים היא בכלל המוזיקה הכי יפה בעולם. אם אנשים היו שומעים את מוזיקת הציפורים הזאת, היו, אם היו מבינים אותה, היו נהנים, נהנים, נהנים. כמו עם איש היער, אם היית שומע את המוזיקה בצורה נכונה, את היללה, היללה הייתה הופכת לך למנגינה מאוד נעימה. בכל מקרה, מה אומר להם? אתם לא יכולים לבוא לשם. אי אפשר, לא ירני אדם בחיים. למה? כי כשתתערבו לא תוכלו לסבול. לא תוכלו לסבול את היללה, והם היו לוזרים, כי הם היו רציניים, הוא אומר, מה, תיקח אותנו, ואנחנו נסבול, מוכנים לסבול, כי אנחנו מאוד אוהבים מוזיקה. וזה בעצם רבי נחמן מרמז על כל החכמים הרוחניים שהם לא באמת מחפשים את האמת. כי אם הם מחפשים את האמת, הם מוכנים לסבול למענה. מה זה נקרא לסבול למענה? זה לא מה שנדמה שאנשים סובלים למען האמת, זה סובלים למען השקר שלהם, כל אחד ממציא לו איזה אמת, משקר את עצמו וסובל למען השקר שלו. הרעיון הוא שאף אחד לא באמת הולך עם האמת עד הסוף המוחלט הקיצוני ביותר. כולם תמיד יש להם איזה לימט מסוים אומר, עזוב, זה יותר מעל השכל, זה לא בעולם הזה, זה אי אפשר. מה זאת אומרת זה אי אפשר? מה זה אי אפשר? עד הסוף, אם אתה כל כך אוהב את האמת, אתה כל כך רוצה, מחפש מה האמת פה, איך אתה אומר שזה דבר כזה אי אפשר? איך אתה ממשיך לחיות עם הבנה שיש דבר שאי אפשר להבין אותו? מה זאת אומרת? אם אתה כל כך אוהב הבנה, אם אתה כל כך רוצה להבין את האמת, או רוצה להבין את המציאות, איך אתה בכלל מסוגל להירדם בלילה כשיש משהו שאתה לא מבין אותו? איך? איך אתה מסוגל לישון בכלל? כי אותה מדינה, לא בגלל, ולמרות שמצד האמת אתה באמת לא יכול לישון, אתה גם לא יכול להיות ער, כי אתה כל היום מיילל, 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 אתה רק לא קולט מה קורה כאן. ובעצם רבי נחמן, ובעצם זה העניין, זאת אומרת, הוא מגלה להם, תבינו, יש פה שתי ציפורים, שזה בעצם שורש אחד לכל הבעיות, שזה שני כוחות שנפרדו אחד מהשני, והוא אומר, אתם יכולים רק לשמוע את האפקט של הסאונד שלהם, אבל את היללה עצמה אתם לא יכולים בשורש לשמוע, את השאלה, את שורש השאלה אתם לא יכולים, למה אתם לא יכולים? ולמה להם שאתם מוגבלים? נגיד כמו הדתיים אומרים, אתה מוגבל, השכל שלך מוגבל. אי אפשר בשכל מוגבל להבין את מה שמעל השכל, שזה שקר, כן? אם השכל שלך מוגבל, איך אתה באמצעותו מוכיח שאי אפשר להבין? אולי אפשר להבין, ובגלל שהוא מוגבל, אתה לא יודע שאתה יכול להבין. עוד פעם, אם אתה אומר שהשכל שלך מוגבל, אז הוא גם מוגבל בלדבר בשם אלוהים. הוא גם מוגבל לומר שאי אפשר בשכל מוגבל להבין דברים לא מוגבלים. מי אמר? אם אתה מוגבל, אתה אל תזרוק סיסמאות, אם הוא מוגבל, תשתוק. אבל הם משקחים, הוא מוגבל, אתה לא יכול, אתה לא יכול. פה הוא אמר להם, הוא לא אמר להם, אתם לא יכולים כי השכל שלך מוגבל. הוא אמר להם, אתם לא יכולים כי אתם תסבלו, אבל תסבלו זה עניין של רצון. אם תרצו, אתם יכולים, אם תרצו, אין זו אגדה. כמו בסיפור,
על הבן מלך, הבן שפחה שהתחלפו בסוף, שהיה את המקום, את אותו פרדס, שכל מי שנכנס אליו היו מרביצים לו, ולמה אנשים לא הצליחו להיכנס? כי לא רצו שיכניסו להם מכות, אבל מי שלא פחד, נכנס, והצליח בסוף להסתדר, הלך, עמד ליד המלך, והסתדר. זה הרעיון של העניין. אומרת שמי שהיום אי אפשר לבוא לשם. זאת אומרת, בעצם נשאלת השאלה, אז מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, בלילה אתם לא יכולים להגיע לשם. למה אתם לא יכולים בעצם להגיע למקום של הציפורים? כי יש את הצעקה שהיא כל כך חזקה, שאם אתם תתקרבו לשם, אתם בעצם לא תוכלו לסבול את גודל הכאב, את גודל הסבל של ה... לא תוכלו להיות מסוגלים להכיל בתוכם, להתמודד עם העוצמה, עם השורש של הרע. ואז הוא מלא נשאל את השאלה, אם הציפורים האלה צועקות בלילה, אז תיקח אותנו לשם בבוקר, מה הבעיה? וביום אי אפשר לבוא לשם, רבי נחמן אומר, אבל תדע לך, ביום, במשך יום אי אפשר להגיע, גם שם אי אפשר להגיע למקום של הציפורים, למה? כי ביום אי אפשר לסבול את השמחה שיש שם. שימו לב למשהו מאוד מעניין. רבי נחמן אומר, בלילה אתה לא יכול להתקרב לשם, כי אתה לא מסוגל, לא תוכל לסבול את הילולה שיש שם, שזה אנחנו מבינים. אבל רבי נחמן אומר, במשך היום אתה לא יכול להגיע לשם. למה? כי אתה לא תהיה מסוגל להכיל בתוכך את השמחה שיש שם. מה זאת אומרת? הנושא הוא מאוד פשוט. העניין הוא שהאדם, יש שתי בחינות. יש בחינה של יום ויש בחינה של לילה. בבחינה של הלילה, הציפורים נפרדות זו מזו, ויש שם יללה מאוד גדולה. עכשיו, מה שנדמה לכאורה כלפי חוץ, זה שיש בחינה של יום ובחינה של לילה שהם כל הזמן לסירוגים. פעם יום, פעם לילה, פעם יום, פעם לילה. וכפי שהסברתי, כל האנשים בעולם כל הזמן מייללים. ולכן כולם כל הזמן שומעים את הקול של הציפורים, וכולם כל הזמן נמצאים בבחינת לילה. אלא מה? שיש גם דבר שנקרא בחינת יום. מה הכוונה בחינת יום? אז פה הוא מסביר. כי ביום מתקבצים שם ציפורים אצל כל אחד ואחד מהזוג הנעל, והם מנחמים ומשמחים את כל אחד ואחד מהזוג הנעל, בשמחות גדולות מאוד, ואומרים להם דברי תנחומים שעדיין אפשר שתמצאו זה את זה, עד שביום אי אפשר לסבול את גודל השמחה שיש שם. וכל הציפורים שמשמחים אותם אינו נשמע למרחוק רק כשמגיעים לשם, אבל כל הזוג הנעל שמעלים בלילה הוא נשמע למרחוק, ואי אפשר לבוא לשם מחמת זה כנל. זאת אומרת, רבי נחמן אומר כזה דבר, במשך היום מה שקורה שיש מלא ציפורים שמתאספות סביב שני הזוג ציפורים האלה, ומנחמים אותם ומשמחים אותם בשמחות מאוד גדולות, עד כדי כך שהשמחה שם היא כל כך גדולה, עד כדי כך שאתה לא יכול לשאת בתוכך, להכיל בתוכך את השמחה. ורבי נחמן מוסיף ואומר עוד דבר, להתרכז טוב. רבי נחמן אומר, השמחה שיש שם, אתה לא שומע אותה מרחוק, רק כשאתה מגיע. כשאתה מגיע למקום של הציפורים במשך היום, אז אתה שומע את השמחה. אבל הילולה של הציפורים בלילה, את זה אתה שומע רחוק, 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 רחוק. ולכן אי אפשר לבוא לשם, לא ביום ולא בלילה. בלילה אתה לא יכול לבוא, כי אתה לא מסוגל לשאת את העוצמה של הצעקות של הציפורים. וביום אתה לא יכול לבוא, עכשיו מרחוק אתה לא תשמע את השמחה, כי זה לא שכולם נשמחים במשך היום. אבל אתה לא יכול לבוא לשם, קודם כל רבי נחמן אומר, רק כשמגיעים לשם אתה שומע את כל השמחה, וכבר אנשים אמורים לבד לנסות להבין מה הנמשל של הדבר הזה. מה הוא אותו דבר שרק כשאתה מגיע אליו אתה מבין אותו, ולפני שהגעת אליו אתה לא מבין אותו בכלל. כי הסבל, אתה שומע אותו גם רחוק, אבל את הטוב אתה מקבל רק כשאתה מגיע אליו. את השכל של האחדות, אם הוא דתי ואיתי, רק כשתהיה הוא, רק אז תדע אותו, רק כשתדע אותו, רק אז תהיה הוא. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. ואני אחבר את זה לעניין של המדינות, ניתן את זה, נחבר את הכל. יש לנו עוד שתי המדינות, שכפי שהסברתי, מדובר על הנפרדות ועל האחדות. מה הכוונה הנפרדות והאחדות? בשורש של המציאות, הנפרדות והאחדות הם ישות אחת. הנפרדות והאחדות זה ישות אחת. נפרדות פירושו אין,
סליחה, נפרדות פירושו יש, אחדות פירושו אין. היש והאין, היש והאין, יש מאין. כאשר אין שום דבר, אז זה כל אחד. כאשר יש ישויות שונות, אז לא כל אחד, יש לנו נפרדות, ישות כזאת, ישות כזאת, מקום וזמן, נפרדים ובדלים. עכשיו, בשורש, הנפרדות והאחדות הם אחד. גם כרגע. זאת אומרת, גם כרגע יש את בחינת יום של הציפורים. המהות, כי יש פה שאלה מאוד רצינית פה בסיפור, יש פה שאלה מאוד רצינית, תכף נסביר את הנה. השאלה היא, לכאורה, הרי הציפורים, מה רבי נחמן אמר? שבמשך היום, הציפורים באות ומנחמות את בני הזוג, שאולי תמצאו זה את זה. אוקיי? טוב מאוד, אבל מה? השמחה, אולי תמצאו זה את זה, היא כל כך גדולה, עד כדי כך שאתה לא יכול לשאת את השמחה? זה לא ברור הדבר הזה, לא ברור. וגם כן, למה דווקא רק כשאתה מגיע לשם אתה שומע את השמחה? ולמה במשך היום אנשים לא נהנים מהשמחה הזאת למרחוק? מה המהות של העניין? יש פה כל מיני דברים לא ברורים. והנושא הוא די פשוט. הנושא הוא שיש לנו שתי בחינות. יש לנו בחינת יום ויש לנו בחינת לילה. בבחינת לילה, הנפרדות והאחדות הן שתי ישויות שונות. היש והאין הן שתי ישויות שונות. שמכך בעצם נובעת הצעקה של הציפורים, דהיינו, מכך בעצם מופעות השאלות של החלל הפנוי, כי כל המהות של השאלות של החלל הפנוי, בשורש של החלל הפנוי, המהות, הקונפליקט זה בין היש לבין האין. יש ואין, אין ויש. יש או אין, אין או יש. היש והאין מתנגשים אחד בשני. זה שתי הציפורים, היש והאין, הנפרדות והאחדות. שתי הציפורים שנפרדו אחת מהשנייה, ואז מתחיל לך כאב ראש, ששום שכל בעולם לא יכול לעבור שם בחלל הפנוי. זה מבחינת לילה. עכשיו, השכל הזה, הכאב ראש, זה עושה לך הקונפליקט בין היש לאין. רגע, יש? אני קיים או לא קיים? אני אחד עם הדבר השני או לא אחד עם הדבר השני? אני רוצה או לא רוצה? יש לי רצון, אין לי רצון. יש בזה דבר טוב או אין בזה דבר טוב? זה רע או טוב? אני רק אגיד במשפט אחד שכל השאלות, כל ההתלבטויות בעולם, הן בסופו של דבר... האם יש או אין? נגיד שאומרים, האם לדבר הזה יש סיבה או אין סיבה? האם הדבר הזה הוא כך או ככה? אם לא היה הבדל בין יש לבין אין, אז במילה לא הייתה שום שאלה בעולם. אם היש והאין היו ישות אחת, אם לומר יש ולומר אין, זה אותו דבר, אז לא הייתה שום שאלה בעולם בשום נושא. כי מה שאתה רוצה זה אין משמעות. יש, אין, זה אחד. לכן השורש של כל הבלגן שיש לבן אדם בראש זה שהוא חושב שיש ואין זה שני דברים שונים. ולכן רבי נחמן אומר, בסוף תורה סמך דלת, אתה יודע מה השכר שתקבל בעולם הבא? מה זה אותו דבר שכולם מפנטזים עליו? רבי נחמן אומר שבעתיד לבוא, השכל שלך יבין שיש ואין זה אחד. זה כל הסיפור כולו. אם תבין שזה אחד, אתה גם תחווה את כל המציאות אחרת. עכשיו, הצעקה של הציפורים, שומעים אותה למרחוק. כי כל הבעיות של העולם, וכל השאלות שבעולם, וכו', זה הכל שכל שהוא יותר קטן משורש השכל של החלל הפנוי. זאת אומרת, יש לנו את הצרה של החלל הפנוי, ומתחתה יש צרות אחרות. כל האנשים בעולם, בכל צרה וצרה שיש להם, בכל בעיה ובעיה, בכל פחד ופחד, בכל לחץ ולחץ, בכל עניין ועניין, זה הכל ביטויים של החלל הפנוי. הכל, ולכן את החלל הפנוי, אתה שומע אותו בלילה, בלילה הכוונה בתוך העולם שלנו שהוא כולו לילה, כולו חושך, כולו עולם השקר. כולם פה סובלים כל הזמן, כמו שהקבצן אחרי שמה, כמו שהקבצן כבר דפה, כולם הוא, העולם הזה הוא כולו הבלי עולם, הכל פה דיבורים ללא שלמות, הכל פה זה לא רציני, הכל פה זה רע, העולם הזה זה הגיהנום, רבי נחמן אמר, אין עולם הזה, פה זה גיהנום, שלא יעבדו עליך, לא תגידו לך שיש עולם הזה, עולם הבא. רבי נחמן אומר, פה זה גיהנום, סוף פסוק. גם אחר כך זה גיהנום, אבל גם פה זה גיהנום, אין הבדל. גיהנום זה גיהנום. למה? מהות הגיהנום זה הרצון שחסר. עכשיו, למה אתה חסר? למה אדם חווה חסר? כי יש אצלו הפרדה בין יש לאין. אם כל מה שאין לך, נדמה לך שיש לך, וכל מה שיש לך, נדמה לך שאין לך, לא שאף שתרגיש חסר כלשהו, או שתרצה משהו, או שיהיה אצלך הבדל בין אני רוצה לבין אני לא רוצה. יש לי רצון או אין לי רצון. בכל מקרה, עננו שכל הסבל הוא השתלשלות
של השאלות של החלל הפנוי. כל הסבל שיש בעולם הוא ביטוי, הוא הסאונד, הוא הביטוי של הצעקה, של המריבה בין היש לעין. היש והעין רוצים להתחבר. ובגלל שהם לא מחוברים, אז למטה זה בא לידי ביטוי בכל הבעיות שיש בעולם. עכשיו, במקביל לכך שיש לנו לילה, במקביל גם יש לנו יום, כמו בכדור הארץ, יש לך צד אחד לילה, צד שני יום. זאת אומרת, בצד אחד של המציאות יש לנו לילה, בצד של הנפרדות יש פה צעקה מאוד רצינית. ואם אתה תתקרב אל הציפורים, אם אתה תתקרב אליהם, אתה בכלל לא תוכל לשמוע, אם אתה תחקור, אם אדם יחקור את המציאות, הוא בסופו של דבר יגיע לפרדוקסים שהוא לא יצליח להכיל אותם בראש שלו, יכול להשתגע מהם, ילחץ, יתחרפן, כל אחד והפחדים שלו. עכשיו, אבל בו זמנית יש לנו גם כן יום. מה הכוונה יום? יום הכוונה השכל הגדול, השכל הגדול שמעל השכל, שבו זה אחד. עכשיו, כאשר זה אחד, כאשר היש והאין הם אחד, כאשר שתי הציפורים הם אחד בכלל, אז במילה יש את השמחה הכי גדולה בעולם. עכשיו, מה זה נקרא? לכן, רבי נחמן פה אמר, הם אומרים שעדיין אפשר שתמצאו זה את זה. זה כאילו מה שהציפורים אומרות, אבל מצד האמת, הציפורים באמת נמצאות באחדות כל כך, זאת אומרת, מה זה אותם ציפורים שמנחמות, שיש קבוצה ציפורים שעומדת ליד כל ציפור ומנחם. מה זה ציפורים? אמרנו, הציפורים הגדולות, שתי הציפורים הראשיות, זה בעצם שורש השכל. והציפורים שיש מסביב לציפורים האלה, הכוונה השכלים. יש כאשר כל השכלים שבעולם, כאשר כל התובנות, כאשר כל הדברים מתאחדים, אז בעצם זה סוג של חתונת הציפורים, שכל השכל מתאחד, לשכל שיש מעל השכל שבו, אפשר להגיד שהוא גם מתחת לשכל, זה כבר עניין אחר. בכל מקום מתאחד לשכל שמקיף את השכל האנושי, שבו היש והאין הם אחד, שזה נקרא יום. ומה שרבי נחמן אומר, כמה דברים הוא אומר פה, מה פה? דבר ראשון, אתה לא יכול לסבול את השמחה שיש שם. מה הכוונה לא יכול לסבול את השמחה? מה זאת אומרת לא יכול לסבול את השמחה? מלא, אתה לא יכול לסבול את הצעקה של הציפורים, אתה לא יכול לסבול את השמחה. אז התשובה היא פשוטה, כאשר השמחה היא מספיק גדולה, אז היא גורמת לך להתבטל במציאות, אתה לא יכול להיות קיים, אתה לא יכול גם לסמוח עד כלות הנשמה, וגם להמשיך להיות קיים, אי אפשר. הרעיון הוא ששמחה אמיתית מוחלטת, פירושו אחדות מוחלטת, ובאחדות מוחלטת אתה לא קיים. ולכן אתה לא יכול לבוא לשם, אתה לא יכול בשכל שלך להבין את הדבר הזה, למה אתה לא יכול להבין? כאילו אתה יכול להבין אותו. אבל אם תבין אותו, אתה כבר לא תהיה קיים, תוך כדי שאתה מבין אותו, אתה כבר לא תהיה קיים. זאת אומרת, המהות של מה שרבי נחמן אמר, אי אפשר לסבול את השמחה שיש שם, הכוונה היא שהאדם, מה שנקרא מתבטל במציאות, הוא חווה ביטול, הוא לא יכול גם לחוות את האחדות הזאת וגם להמשיך להיות כאן. וזה המהות שלי, אי אפשר לסבול את השמחה. הדבר נוסף שרבי נחמן אומר, שאת כל הציפורים שמסמכים אינו נשמע למרחוק, רק כשמגיעים לשם. רבי נחמן אומר, תדע לך, השמחה האמיתית, אתה לא שומע אותה בכלל. רק כשמגיעים לשם, כי הרע, כי איך שאמרנו, איך זה עובד? יש לנו כמה דרגות. יש לנו את היום, שהוא האין סוף האחדות למעלה, שבו הכל אחד, שזה השכל של האחדות, השכל שמעל השכל. עכשיו, מתחת השכל שמעל השכל, מתחת לזה, יש לנו ישר את הפיצול של החלל הפנוי. מה זה הפיצול של החלל הפנוי? ההפרדה בין היש לבין האין. שתי ישויות שונות, שהן בעצם אחת, ושהן נפרדו, ושהן כל הזמן מנסות להתחבר אחת עם השנייה. זה נקרא הפיצול של החלל הפנוי. עכשיו, מתחת לזה, יש לנו בעצם את כל ההתנהלות היומיומית בשכל הרגיל. זאת אומרת, בשכל הרגיל אנשים חיים. עכשיו, מה הם שומעים? הם שומעים את הצעקה שמגיעה מלמעלה, מהשורש של השכל. מה יש בשורש של השכל? בשורש של השכל יש את הקונפליקט של היש והאין. ולכן שומעים את זה. אבל בשורש הפנימי יותר, רק אם תצליח לפצח את החלל הפנוי, רק אם תגיע אל אותו יום, רק אז אתה תשמע את השמחה הגדולה שיש שם. זאת אומרת, כי יש בעצם מחסום, מה שנקרא הכתר. הכתר שמפריד בין אינסוף לבין החוכמה. זאת אומרת, אם אתה רוצה לחוות את האינסוף, אתה חייב לפרוץ את מחסום הכתר, אתה חייב לפרוץ את החלל הפנוי. זאת אומרת, למרות שנדמה לך ששני דברים הפוכים,
אם אתה תתעמק בזה עוד יותר, ואתה לא תפחד לסבול, זאת אומרת, אם אותם אנשי מוזיקה, אותם חכמים, מורים רוחניים, אם הם היו אומרים, אנחנו מוכנים ללכת ולראות את הציפורים האלה, ולשמוע אותם צועקות, ולנסות לקחת אותם, להרים אותם, ולהפגיש אותם אחת עם השנייה, אז הם היו גם זוכים לשמוע את השמחה. אבל הם לוזרים כמובן. למה לוזרים? כי אמרו, עזוב, אנחנו נסבול מאלה ולשמוע אותם צועקות ולנסות לקחת אותם, להרים אותם ולהפגיש אותם אחת עם השנייה, אז הם היו גם זוכים לשמוע את השמחה. אבל הם לוזרים כמובן. למה לוזרים? כי אמרו, עזוב, אנחנו נסבול, לא רוצים ללכת לשם. אבל אם הם היו מוזיקאים רציניים, אמרו, וואלה, איזה סאונד, למרות שזה נשמע רע, הצליל של הציפורים, אז מה, בוא נחקור אותו, בוא ננסה להבין מה המהות שלו. זה כמו אנשים מפחדים לחקור למה רע להם. כי הם מפחדים, או נגיד אנשים מפחדים לחקור למה הם מפחדים. כי הם מפחדים שאם יחקרו למה הם מפחדים, זה יגרום להם להרגיש עוד יותר. אומרים, אני לא מסוגל. לא רוצה לחשוב על זה שאני מפחד. אל תזכיר לי זה שאני מפחד, לא רוצה לחקור את זה. אבל אם אתה רוצה ליהנות מהחיים, אתה צריך לחקור את הפחד שלך, לא לפחד, לקל והעיקר לא לפחד קל. תחקור את הפחד, זה יגרום לך לסבול, נכון? אתה תסבול עוד יותר, כי אתה תגיע לשורש הפחד. אתה תשמע את הצעקה של הציפורים. אם אתה לא, אם אתה אוהב שכל, אם אתה באמת מחפש את האמת, רוצה להבין, תחקור גם את הרע. מה אתה חוקר רק את הטוב? תחקור גם את הרע. למה אתה כל הזמן חושב שאלוהים הוא טוב, נגיד? תחקור. כי תמיד אומרים, אלוהים הוא טוב שדרכו להיטיב. אולי הפוך, אולי אלוהים הוא רע שדרכו להרע. אל תפרט, תחקור גם את האפשרות השנייה, את האפשרות הרע. תחקור. תתבונן פנימה. עכשיו, נכון, בדרך אתה תסבול, מה יקרה? אתה תשמע את הקול של הציפורים, את הקונפליקט בין שני הצדדים המדעות המנוגדות. אבל אחר כך אתה תבוא לציפורים האלה, זה יחריש לך את האוזניים, זה יסחרר אותך, זה ישגיע אותך, אוקיי? אבל לא משנה. שים אתה מהאוזניים, תעשה מסירות נפש, קח את שתי הציפורים האלה, ותחבר אותם אחת עם השנייה. ואז אם אתה תצליח לחבר אותם אחת עם השנייה, אתה גם כן תהנה מאותה שמחה שיש שם. אם אתה תצליח לשרוד את הסבל שיש שם לפני, זה גם יאפשר לך ליצור כלי שבו אתה תוכל להכיל את השמחה שיש אחרי. אבל אם אתה לא מסוגל לעבור את הסבל שלפני, איך תגיע לשכל שיש מעליו? אם אתה אומר, אני מפחד להתמודד עם השאלות שלך על הפנים, מפחד לחקור את עצמי, מפחד להתבונן פנימה, לחקור האם יש סיבה או אין סיבה לכל דבר, ואם כן מהי, ואם אין למה, ואם זה... לחקור עד הסוף, עד הסוף המוחלט. יש מציאות או אין מציאות, מה האמת? מוחלט, אבל מוחלט, שלא יש שום אפשרות להפוך את זה. שזה קשה, כי אתה אומר, רגע, אבל בשכל האנושי איך אני אבין את הדברים האלה? כי אתה מפחד שאם אתה תחקור אתה תשתגע, אז מה? תחקור עד הסוף, מה יקרה? תשתגע, לא קרה שום דבר. רבי נחמן אומר, גם מי שישתגע זה נכלל בקטגוריה עובד אלוהים. בסדר, תשתגע, מה לעשות? העיקר לחפש את האמת. כי בכל מקרה אתה משוגע, בכל מקרה לך, לך זה משנה. תשתגע, מה יכול להיות? בכל מקרה דבר חיים של דפוקים. כי בעולם הזה כולם שומעים את הצעקה של הציפורים. בכל מקרה, מי שיצליח לעבור דרך הצעקה של הציפורים, אחרי הצעקה של הציפורים יש את היום, יש את השמחה של הציפורים. ועכשיו אני אוסיף עוד דבר. רבי נחמן אמר שאת כל הציפורים שמסמכים, לא שומעים אותו למרחוק, רק כשמגיעים לשם, רק כשתפגוש את הציפורים האלה, כשהם ביחד, זה הרעיון, כשהם חווים את האחדות של עצמם, רק אז אתה תשמע את השמחה, אבל סתם ככה אתה לא יכול לזה, למרות ששימו לב, הוא אמר, הקבצן עם הצוואר העקום, שאי אפשר להגיע לשם, אז אם אי אפשר להגיע לשם, איך אתה יודע שיש שם בלילה צעקה כל כך חזקה? איך אתה יודע מה קורה שם במשך היום? זאת אומרת שיש אפשרות להגיע לשם, רק שאתם לא יכולים. למה אתם לא יכולים? בגלל שלא תוכלו לסבול. אם אתה לא מסוגל לסבול, אז אתה גם לא תהיה מסוגל להכיל בתוכך שום דבר, לא תוכל להתקדם לשום מקום. אתה רוצה זה, תהיה מוכן לסבול למען זה, כי זה ממש אתה רוצה באמת. המטרה זה לא לסבול, המטרה זה שיהיה לך רצון אמיתי. אתה רוצה להגיע לאמת, אתה צריך לרצות באמת להגיע לאמת, זה המהות. ואם אתה לא מוכן לסבול למען האמת, אז אתה לא באמת רוצה את האמת. כשתהיה מוכן לסבול למען האמת, אז אתה תגלה את האמת, ואתה גם כן תהנה ממנה. בכל מקרה, רבי נחמן אמר שאת הטוב של חיבור הציפורים, את זה לא שומעים למרחוק, רק כשמגיעים לשם.
אבל זה נכון ולא נכון. זאת אומרת, כי יש גם בחינה אחרת. העניין הוא, יש בזה הרבה בחינות. כי מה אמרנו? אמרנו שהעולם הזה, כל ההתנהלות היומיומית פה, היא ביטוי של החלל הפנוי. ולכן אנחנו שומעים. ורק אם תצא מהחלל הפנוי, רק אז אתה תשמע את ה... רק אם תצא מהשורש של החלל הפנוי, רק אז אחרי השורש, רק שם יש את החתונה של הציפורים, את השמחה. אבל זה גם לא, יש לזה אבל גם צד הפוך. מה הצד ההפוך? הצד ההפוך הוא שמצד האמת יש פה בכלל ההפך הוא נכון. למה ההפך הוא נכון? כי לכל דבר יש שורש. ואם השורש של כל מה שקורה בעולם הזה זה היללה של הציפורים, השאלות של החלל הפנוי, אז השאלות של החלל הפנוי, הם, השורש שלהם זה האין סוף. זאת אומרת, שלמרות שנדמה לך שכל העולם הזה זה יללה שמגיעה מהציפורים שמייללות, שתדע לך שמצד האמת, כל העולם הזה הוא טוב אמיתי בכלל, כי יש טוב מעל כל, שהוא אינסופי, שהוא מתבטא בחלל הפנוי, שזה טוב גם כן אינסופי, למרות שאנשים זה נדמה להם כדבר מאוד רע, אבל אם יש לך שכל זה נדמה כדבר מאוד טוב. היללה הזאת מתהפכת לך בכלל. זאת אומרת, זה לא יללה, כמה שהיללה הזאת חזקה, שם תדמיין שהיא תורה. הפוך בכלל, מה שרבי נחמן אמר, יש דבר שמתהפך כולו לתורה, שבכלל הכל מתהפך לך. וכל מה שקורה בעולם שלנו, זה לא, זה נכון שזה ביטוי של היללה, אבל היללה של הציפורים היא עצמה ביטוי של החתונה של הציפורים, של היום, של השכל ששמע על השכל. זאת אומרת שצריך לזכור את ההיבט הזה, שאומר שכל הדברים שיש בעולם, כולל הצעקה של הציפורים, הם עצמם הסאונד או ביטוי של הסאונד, ביטוי של הקול של השמחה של הציפורים. כי השמחה של הציפורים מתבטאת גם באמצעות הצעקה שלהם. זאת אומרת, הצעקה של הציפורים היא בכלל ביטוי שמחה. אז נכון שאנשים לא מסוגלים להבין את זה, כן? אבל מי שיבין מה זה השמחה, יבין שהשמחה כל כך גדולה, שהיא כל כך גדולה, שהיא לוקחת את הצער הכי גדול, את הרע הכי גדול, את הצעקה של הציפורים, הופכת אותו בכלל לשמחה. זה דבר אחד צריך לשים לב אליו. כי למרות שהשורש של הכל זה הצעקה, מעל הצעקה יש את השורש הגדול יותר שהוא הטוב. הוא האחדות, הוא היום. דבר נוסף שצריך לשים לב, שכל הדברים הטובים שבעולם, גם להם יש שורש. נכון שלכל הדברים בעולם יש חסרונות, אבל לכל הדברים בעולם גם יש יתרונות. והשורש הטוב של כל הדברים בעולם הוא בעצם האחדות. הפיצול, הנפרדות, שורש הנפרדות, שורש הצעקה, בא לידי ביטוי בכל דבר בעולם. אבל מצד שני, גם כל ההנאות בעולם, גם הם, הם ביטויים של היום. אלא מה? שזה בצמצום מאוד גדול, שזה מהות אחרת וכו' וכו'. אבל אף פי כן, גם השמחה, גם היא באה לידי ביטוי ברמה מסוימת. ומי שישים לב עוד דבר, זה גם כן מסביר את כל העניין של המרדף של אנשים אחרי זוגיות. זוגיות, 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 זוגיות. וזוגיות זה לא דווקא זוגיות עם שני בני אדם. אנשים שמחפשים זוגיות עם הרכב שלהם, עם הכסף שלהם, עם העבודה שלהם, עם הקריירה שלהם, עם המשפחה שלהם, עם החתול שלהם, לא משנה. עם השיגעון שלהם, עם הגוף שלהם, עם המראה שלהם, זה כאן נקרא קשרים זוגיים. ומה שאנחנו מבינים, שכל שורש הרע בעולם, הוא בגלל קלקול הזוגיות, בגלל ששתי הציפורים נפרדו, לכן כולם סובלים כל הזמן. ורבי נחמן אומר לך, תקשיב, אתה צריך לתקן את הזוגיות בשורשה, אתה צריך, אם אתה רוצה שיהיה לך זוגיות טובה, אמיתית, אתה צריך לחבר את שתי הציפורים האלה, שהזוגיות שלהם התקלקלה. עכשיו, איך תחבר ביניהם? פשוט תהיה איש אמת. לך עד הסוף. אם אתה מבין שזה מה שאתה רוצה, לך עד הסוף. תחפש את הציפורים האלה, איפה הם נמצאות. נסה להבין את השכל הזה, את השאלות שיש פה, נסה להבין את המציאות עד סופה. תגיע לשאלות, תסבול בדרך, לא קרה שום דבר, תפוס את הציפורים, תחבר אותם אחת עם השנייה, עם השכל של האחדות, שזה נקרא המלך שבזמנו היה שלום, שכל פעם שמישהו מנסה להרביץ לך, פשוט קח את שני ההפכים, תחבר אותם, אז הכל יסתדר לך, בלי להסתבך יותר מדי. ואז על ידי זה תחזור להיות המלך, כמו בסיפור של הבן מלך. ואז על ידי זה בעצם תפגיש את הציפורים ותגיע לאותה זוגיות מיוחדת שכולם מפנטזים עליה ורק רוצים אותה, וזה רק מתבטא אצלהם בכל הזוגיות הקטנות שיש פה בעולם הזה.
אמרו לו, היינו החכמים אמרו לזה, עכשיו אותם חכמים אמרו לו, אותו אחד שהצוואר של הקום, אמרו לו, אתה יכול לתקן זאת? אתה באמת יכול לעזור לאותם שתי ציפורים לפגוש אחת את השנייה? דהיינו, שאלו אותו, ואיך אתה בעצם יכול להביא אותנו לשכל של האחדות? השיב, אני יכול לתקן, ברור שאני יכול לתקן, מה זאת אומרת? כי אני יכול לעשות ולכוון את כל הקולות שבעולם. היינו שכל מיני הקולות הוא יכול להוציאם בקולו ולכוון. זאת אומרת, אמר להם, אני יכול לייצר את כל הקולות שיש בעולם. עכשיו, מה זה עוזר? יש לו יכולת נוספת גם, אני יכול להשליך קולות. היינו כי אני יכול להשליך כל שבכאן, במקום שאני מוציא לא נשמע כלל, רק ברחוק אני נשמע שם הקול, ועל כן אני יכול להשליך את הקול של הציפורה שהגיע למסמוך למקום הציפור, וכן להפך, ולהמשיכה מאחד על ידי זה, ועל ידי זה יתקן כל הלאה. אומר להם, אני יש לי יכולת מאוד מיוחדת. מה היכולת? אני יכול להשמיע קול מסוים. איזה קול? קול קול שתרצו. עכשיו, אבל איך להשמיע אותו? לא סתם להשמיע אותו. אני יכול להשליך אותו רחוק. להשליך אותו רחוק. ושימו לב, כי תכף נסביר מה המהות של להשליך אותו רחוק. למה דווקא להשליך אותו רחוק? עניין שאני יכול לקחת כל קול לייצר אותו, זה הקבצן עם הצבא מקומן, אני יכול לקחת כל קול ולייצר אותו ולהשליך אותו למרחוק, אבל שפה לא ישמעו את הקול הזה. זאת אומרת, כי נגיד בן אדם נגיד שעושה קול והוא רוצה שישמעו אותו במרחק של 10 קילומטר, אז הוא צריך פה לעשות את הקול הזה יותר חזק. אם אתה רוצה, ככל שאתה רוצה שישמעו אותו יותר רחוק, אבל אתה צריך שהקול פה יהיה יותר חזק. ועכשיו, השתי הציפורים האלה נמצאות בכלל בקצה השני של העולם. ומה הוא אומר? הוא אומר להם, אני יכול להוציא קול, זאת אומרת לייצר קול מסוים, אבל אני יכול לזרוק אותו. מה זאת אומרת להשליך אותו? הכוונה היא שאני אגרום לכך ששם ישמעו אותו ופה לא ישמעו אותו. זה כמו להגיד ש... עכשיו הוא נביא להם דוגמה. אך מי... ולכן הוא אומר להם, מה אני אעשה? אני בעצם... ייקח את הקול של הציפור, של הנקבה, וישליך אותה, ויעשה שליד הזכר ישמעו את הקול של הנקבה, ואת הקול של הנקבה על הקול של הזכר, וכאן יתחיל לחבר ביניהם עד שנפגשו אחד את השני. ולהמשיכם יחד על ידי זה, מה שרבי נחמן אמר, הדעת משדך את כל השידוכים, הדעת, השכל של הצדיק, תכף להסביר מה זה אומר, מה זה אומר להשליך קולות, איך הוא משליך קולות, למה צריך להסתיר את הקולות, מה המהות של העניין? איך הוא מחבר אותם דווקא על ידי קולות? קח אותם, תפוס אותם. מה המהות של... מה העניין ההשלכת קולות? הוא אומר, על ידי זה אני משדך את כל השידוכים, על ידי זה אני מחבר את שתי הציפורים האלה. עכשיו, מי יאמין זאת? מי יאמין שהוא באמת יכול לעשות השלכת קולות? ותכף גם נסביר יותר טוב את המהות של ההשלכת קולות. והוליך אותם לתוך איזה יער, אמר לי, בוא נלך לאיזה יער, ושמעו שזה בעצם אנלוגיה, תכף נסביר את הכל. והוליך אותם מהזיעה, ושמעו כמו אחד שפותח את הדלת וחוזר בסוגו ונועלו בבריח, ונשמע כל ההקעה, מורה בכנס רפאה, ושולח את הכלב, והכלב מתחבט. וכל זה שמעו והסתכלו ולא ראו דבר. גם לא שמעו ממנו שום קול, כלל. הם, על פי פשוטו, הם נכנסו לזיעה, ואז הוא אמר להם, טוב, תקשיבו טוב. אז הם מקשיבים, הם פתאום שומעים כל מיני צלילים, מישהו פותח דלת, מישהו סוגר דלת, מישהו יורה באקדח, מישהו שלם, כלב, דברים, עניינים. ואז הם מסתכלים, הם שומעים את זה, אבל הם לא רואים את זה. לא רואים את הדבר הזה, לא רואים את הדלת, לא רואים את הכלב, לא רואים אף אחד. עכשיו, בנוסף לכל זה, הם גם כן מסתכלים עליו, הם גם כן מסתכלים עליו, לראות אולי הוא עושה את זה בפה שלו. לא, לא רואים. הוא לא עושה את זה. עכשיו, מה הם הבינו? הם הבינו רק שזה שצברו הקום היה משליך קולות כאלו, ועל כן שמעו אלו קולות, וממילא ראו שהוא יכול לעשות קול לקולות ולכוונה, ולהשליך קולות, ולכן הוא יוכל לתקל את כל הנעל. מה הם הבינו? הם הבינו שאותו קבצן עם הצוואר העקום הוא משליך קולות. מה הכוונה משליך קולות? שהוא כאילו שותק, כמו שיש כאלה שהם שותקים וכאילו מדברים מהבטן. אז הוא כאילו שותק, בלי תנועת שפתיים, הוא כאילו הוא שותק, והוא משליך קולות. הוא גורם לכך שהם ישמעו שמשם מישהו סוגר דלת. אבל אין שם אף אחד שסוגר דלת. וזה לא שהוא צועק מפה,
זה לא שהוא פה מייצר סאונד קול של מישהו שסוגר דלת ואז שומעים את זה גם שם. לא, הוא עושה שהם יחשבו שזה בא משם בכלל. שהם לא ידעו מאיפה זה בא. כי זה לא שזה בא ממנו, זה כאילו בא בכלל מהצד ההפוך. זאת אומרת, בכלל הוא משליך את הכל, הוא שותק, מסתכלים עליו, הוא יש לו צוואר עקום, הוא בכלל, הוא ידבר, הוא בכלל יש לו צוואר עקום, בכלל לא אומר שום דבר. אבל הוא משליך קולות, מה זאת אומרת הוא משליך קולות? הוא גורם לכך שאתה תשמע משם בא אליך סאונד מסוים, למרות שאתה מבין שאין שם שום דבר, ואז אתה קולט שזה בכלל בא ממנו. ואז הם הבינו שהוא בעצם יכול לעשות את ההשלכת קולות של הציפורים. הוא יכול לגרום לכך שבמרחק 100,000 פרסאות, הציפור ההיא תשמע את הקול של הציפור ההוא, והציפור הוא ישמע את הקול של הציפור ההוא וכו' וכו'. הוא ישמע את הקול של הציפור ההוא וכו' וכו'. ולא סיפר יותר בזה העניין במובן שדילג בכאן. ופה כתוב שרבי נחמן לא המשיך לספר את הסיפור של הציפורים, כי בעצם פה נגמר סיפור הציפורים, ואז הוא אמר להם, תכף אני אסביר את הנמשל, ואז הוא אמר להם, הקבצן עם הצוואר העקום אמר להם, טוב, נמצא שיש לי הסכמה מאותה מדינה שקולי נפלא מאוד. הוא אמר להם, אתם רואים, אותם חכמי המוזיקה מסכימים שיש לי באמת קול נפלא מאוד, ואני יכול לעשות את כל הקולות שבעולם, עכשיו אני נותן לכם במתנה דמורה לדרשה, שתהיו כמוני, ונעשה שם שמחה גדולה וחדווה רבה מאוד. אבל כמובן, שפה רבי נחמן לא הסביר, לא הסביר מה קרה עם הציפורים, מה הפגיש אותם, לא הפגיש אותם, מה המהות של העניין של השלכת קולות, לא הסביר, נתן למתנה יכולת להשליך קולות. מה זה יכולת להשליך קולות? מה זה אומר בכלל יכולת להשליך קולות? אז כפי שהסברנו, ולא רק מה המהות של השלכת קולות, אלא גם כן מה זאת אומרת, הוא היה איתם ביער, הוא השמיע להם קולות, וזה, מה הכוונה של העניין? הנושא הוא די פשוט, כפי שהסברנו, כל פירושו ביטוי, היכולת לבטא משהו, זה נקרא לדבר, אתה מדבר, אתה מוציא קול, אתה מביע משהו מסוים, מביע רעיון מסוים. להשליך קולות פירושו היכולת לקחת דבר אחד, לעטוף לך אותו בדבר אחר ולתת לך אותו לאכול, בלי שאתה תדע מה רצו לתת לך וכו' וכו' וכו'. ואני אתן דוגמה. תן דוגמה. יום אחד מישהו בא לרבי נחמן, שאל אותו, רבי נחמן, תגיד לי, יש לבן אדם בחירה חופשית? מה זה בחירה חופשית? שאל, שאלה, בחור רציני, שואל את רבי נחמן, מה זה בחירה חופשית? הרבי נחמן אמר בפירוש, הסיבה שבן אדם חושב שיש לו בחירה חופשית, זה כי אין לו שכל, אם היה לו שכל, הוא לא היה חושב שיש לו בחירה חופשית, הוא היה... רבי נחמן אמר, כשיתגלה לך השכל, כשאתה תקבל שכל, אתה תבין שאין לך בחירה חופשית. זה מה שרבי נחמן אמר בליקוטי מוהר"ן. עכשיו, הבן אדם הזה שהוא טומטום, הוא לא מבין, הוא לא, אין לו גם את השכל, אז הוא שואל את רבי נחמן כאילו שאלה תם. הוא אומר, תגיד לי, רבי נחמן, יש לי, מה זה בחירה חופשית? אז מה רבי נחמן עשה? רבי נחמן אמר לו, תקשיב, מה זה בחירה חופשית? שאם אתה רוצה, אתה עושה. ואם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. יש לך בחירה חופשית מלאה לעשות כרצונך. רבי נחמן אמר לו, הבחירה ביד האדם לעשות כרצונו. אתה יכול לבחור לעשות כרצונך על כל דבר. אם אתה רוצה, אתה עושה. ואם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. זה אותו בן אדם מטומטם, הלך לביתו. ובזה אני גם כולל את רבי נתן, שהיה מטומטם בתיעוד בספר. מה רבי נתן כתב? רבי נתן שאל תלמיד של רבי נחמן כתב, וחקקתי זאת במוחי היטב לדעת שיש לי בחירה חופשית על כל דבר, שאם אני רוצה אני עושה, ואם אני לא רוצה אני לא עושה. איזה שכל גדול גילה רבי נתן. אבל מה הוא לא קלט? הוא לא קלט שעבדו עליו כאן. עבדו עליו בהפוכה שעבדו עליו. כי רבי נחמן פעם אמר לרבי נתן, אמר לו, תקשיב, יש דברים שאני עושה עם בני אדם, שאני מוליך אותם בדרך מסוימת, ואני לא מגלה להם. והוא אומר לו, אני לא יכול לגלות לך מה אני עושה, כי אם אני אגלה לך מה אני עושה לבני אדם, אני לא יכול לעשות את זה עליך. זה לא יהיה, אני ככה לא אומר, תקשיב, אני עובד עליך פה, תקלוט מה קורה בעניין. בכל מקרה, אם עכשיו בן אדם מתעמק, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, אתה יודע מה זה בחירה חופשית? אם אתה רוצה, אתה עושה, אם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. כל הכבוד, יש לך בחירה חופשית מדהימה, כן? אבל מי שטיפה מפעיל את קודו קודו, אומר, רגע, אם אני רוצה, אני עושה, אם אני לא רוצה, אני לא עושה. אבל האם אני בוחר את מה שאני רוצה?
לא אמר לך, תקשיב, ואם אתה יוצר את הרצון של עצמך, אז אתה רוצה ועושה. לא, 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 לא. אם אתה רוצה, אתה עושה. עכשיו, אתה יכול לפרש את זה, כן, אם אני רוצה, אני עושה, אם אני לא רוצה, אני לא עושה. אבל אתה יכול לפרש את זה, לא. אם אתה רוצה, אתה עושה, ואם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. כאילו, אם תרצה, אתה תעשה, אתה לא יכול להתנגד. ואם לא תרצה, אתה לא תעשה, אתה לא יכול להתנגד. אין לך מה לעשות. יש לך רצון. מה שהרצון שלך אומר, אתה עושה, אתה עבד של הרצון, אין לך בחירה חופשית. למה אין לך בחירה חופשית? כי אם אתה רוצה, אתה עושה, אם אתה לא רוצה, אתה לא עושה, אתה לא יכול לעשות אחרת, אתה לא יכול להיות טוב, בא לי לעשות נגד רצוני. אתה לא יכול, אין לך אפשרות, אתה חייב לרצות. מי שולט לך בבחירה? הרצון. עכשיו, אם בן אדם מתעמק בתוך הבחירה החופשית, רגע, הבחירה החופשית, זה שאני עושה את מה שאני רוצה. אוקיי, ומה תלוי מה אני רוצה? אז אין לי בכלל בחירה. סתם חשבתי בטעות שיש לי בחירה, כי הרצון שלי לא תלוי בי, אני לא יוצר את הרצון של עצמי. עכשיו, הפסיכים אומרים, כן, אבל אני רוצה את הרצון של עצמי. כן? ומי גורם לך לרצות את הרצון של עצמך? אבל אני אומר, כן, אני יכול לרצות משהו אחר. מדהים. אבל מי גורם לך לרצות משהו אחר? מה, אתה גורם לך? כן, כן, אני גורם לעצמי. אבל מי גורם לך לגרום לעצמך? מה, אתה קיים בזכות, אתה מחיי את עצמך, אתה יכול להתחייב שבעוד על פית השנייה תהיה קיים, שיש הרצון שלך, אתה יוצר אותו, אתה יכול לנטרל אותו, נראה אותך מפסיק לרצות. לא, אני לא יכול, לא בשליטתי. אז אתה לא מייצר את הרצון של עצמך, אז אתה גם לא, אז כל ההתהוות של הרצון שלך היא בכלל לבנך, אז איך הגעת למסקנה שיש לך בחירה? אם אתה כפוף לרצונך, ורצונך לא כפוף לך, וקיומך לא כפוף לך, אז איך הגעת למסקנה שבחירה יש לך? מאיפה בא לך בחירה בכלל? זה, לדוגמה, נקרא זריקת קולות. מה הכוונה זריקת קולות? שלוקחים את השכל הגדול של האין בחירה, למרות שיש שכלים יותר גדולים. יש שכל שאומר, לא, יש לך בחירה דווקא. עוד יותר גדול ממנו. אבל לא ניכנס אליו עכשיו, אבל בכל מקרה, אתה לוקח את השכל של האין בחירה, ואתה מלביש אותו בתוך שכל של יש בחירה. עכשיו, כשהוא שומע את רבי נחמן, אומר, רבי נחמן אמר שיש לי בחירה. ברור. עכשיו, למה? עכשיו, מה היה פה? אם רבי נחמן אמר, אין לי בחירה, מה היו אומרים? אומרים, רבי נחמן הוא אתאיסט, רבי נחמן הוא כופר, רבי נחמן הוא השתגע, היו מתחילים ללכלך. ואז, אין לי זה שום משמעות. אז מה רבי נחמן עשה? רבי נחמן אמר, הטיפש הזה לא מונע לשמוע את האמת. אז נלביש לו את זה, נעטוף לו את זה באיזה סיפור, מה שנקרא שיחות חולים של תלמידי חכמים. נלביש לו דבר בדבר, בכלל בהפך שלו. רבי נחמן הלביש הרבה שכל, איך שבא לו, הוא לקח דברים, לדוגמה, אוקיי, ונמשיך את העניין, ובכל מקרה רבי נחמן לקח את השכל של האין בחירה, הלביש אותו בתוך השכל של היש בחירה, זאת אומרת, הוא הסביר לך את מהות הבחירה, כדי שכאשר תתעמק ותבין את מהות הבחירה, באמצעות זה תבין שאין לך בחירה בכלל. עכשיו, זה נקרא להשליך קולות. למה? כי בכאן, אתה לא שומע שהוא מדבר איתך. אתה אומר, מה? הוא בכלל לא מדבר, הוא לא אמר לי שאין בחירה. אבל הוא גורם לך מרחוק לשמוע שאין בחירה. זאת אומרת, אתה פתאום מרחוק ירבוא לך סאונד שאומר שאין בחירה, ואז תגיד, עכשיו אמרתי למה שהוא מתכוון. כי רבי נחמן אמר, לפעמים אני אומר דיבור לבן אדם וזה מונח אצלו, מונח. והוא עובר עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, ואחרי 10, 20, 30, 100 שנה, 1,000 שנה, הוא אומר, עכשיו הבנתי לה, הוא התכוון. זאת אומרת שרבי נחמן מראש כבר התכוון להגיד לך שאין לך בחירה לצורך העניין בהקשר הזה. אבל הוא הלביש לך את זה, כי אתה לא היית מקשיב. זאת אומרת, איך הוא חיבר את ההפכים, איך הוא גרם לך. עכשיו, ובסופו של דבר אתה תתעמק בין בחירה, תתעמק באיזשהו בחירה, ובסופו של דבר אתה מבין שהכל אחד. אבל הרעיון הוא זה ההלבשה, היכולת להשאיר קולות שאתה משמיע דבר אחד באמצעות דבר אחר. אתה לוקח רעיון אחד, נגיד בן אדם גנב. אוקיי, גנב. עכשיו, אתה רוצה לעזור לו לא לגנוב. אז אתה אומר לו, אוקיי, עכשיו הוא אומר לך, לא, אל תגיד לי לא לגנוב, אני מוכן כל דבר, רק אל תגיד לי לא לגנוב. אז מה אתה עושה? אתה אומר לו, אוקיי, אני עכשיו אתן לך טיפ איך להיות גנב יותר טוב. אתה נותן לו טיפ איך להיות גנב יותר טוב, אבל אתה יודע מראש שאם הוא יישם את הטיפ הזה, הוא יפסיק לגנוב בכלל. איך זה יכול להיות? זו שאלה אחרת. אבל זה הרעיון של הלבשת קולות, שמישהו אומר לך משהו, מה שנקרא פסיכולוגיה הפוכה.
המומחה מספר אחת בעולם בפסיכולוגיה הפוכה. אתה רוצה להגיד משהו, אתה אומר את ההפך שלו, השני בטוח שאמרת את ההפך, שמה שאתה רוצה להגיד, הוא אומר, אוי, נכון, אמר לי את ההפך בכלל, רבי נחמן אמר, להקשיב בשולחן ערוך, להקשיב בשולחן ערוך, רבי נחמן, כן, אמר, אמר, מאוד יפה. אתה אומר לך, אתה בטוח שהוא אומר את מה שאתה רצית לשמוע, כי אתה שקרן. כי לא בן אדם היה מחפש את האמת, היו אומרים לו את האמת, לא יוצא, הוא לא צריך להשליך את הקולות. הוא אומר לך, תקשיב, זה האמת, וזהו. אבל ברגע שאדם לא מחפש את האמת, אתה צריך להשליך קולות, צריך לעשות לו הטעיות, לא, אתה תחשוב שזה משם, אבל זה בעצם מפה, וכו' וכו' וכו'. ואז בסופו של דבר, אתה תגלה את העניין. יש, אני אתן דוגמה נוספת לדבר הזה. נגיד, לדוגמה, רבי נחמן דיבר הרבה על הנושא של אמונה. אמונה, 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 אמונה זה הדבר הכי גדול, נגד השכל, תזרוק את השכל, אמונה, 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 אמונה. כן, רבי נחמן לא היה פסיכי, לא היה דתי פסיכי שמאמין. רבי נחמן מאמין, רבי נחמן היה החקרן מספר אחד בעולם, הכי חכם בעולם. רבי נחמן, אמונה, אמונה זה המילת גדה הכי גדולה בעולם. מה רבי נחמן ידע? רבי נחמן אמר, אם אני אגיד לפסיכים האלה לחקור, יגידו, זה אתאיסט, זה כופר, זה... והם גם להקשיבו לי בכל מקרה. מה, מה אני אעשה להם בהפוכה? אני אגיד להם, תאמינו. עכשיו, מה יקרה? אם אתה תגיד להם להאמין, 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 אתה תתעלל בהם באמונה, תתעלל במשוגע עם השיגעון שלו. עד שימאס לו מהשיגעון שלו. כי אין שום אפשרות בעולם שתהיה לבן אדם אמונה שלמה בלי שהוא יתמודד עם השכל. כדי שתהיה לך אמונה שלמה, אתה חייב לנטרל את השכל לגמרי. אבל כדי לנטרל את השכל לגמרי, אתה צריך להסתכל עליו, להתמודד איתו. אתה לא יכול להגיד אמונה שלמה, אבל אני לא אחשוב על השכל. כי זה לא שלמה. אמונה שלמה פירושו שתצליח להכיל בתוכך את כל השאלות של השכל. זאת אומרת שכאשר תרצה להגיע לאמונה שלמה, אתה בדרך תהיה חייב להתמודד עם השכל, אין לך ברירה. ומה רבי נחמן אמר? אתה צריך שיהיה לך אמונה שלמה יותר גדולה מהשאלות שלך על הפנוי. דהיינו, מה הוא ציפה שהפסיכים יעשו? פסיכים, אני מדבר על חסידי ברסלב. מה ציפה? ציפה שיגידו, אופ, רבי נחמן דיבר על אמונה כל כך גדולה, אנחנו רוצים אמונה כל כך גדולה. בוא נחקור את החלל הפנוי ונמשיך להאמין. אז רבה, אמונה, בוא נאמין. אבל מה החוכמולוגים עשו? אמרו, לא, אנחנו לא צריכים שכל, לא צריכים שכל. אבל הם אמרו את זה, לא כי רבי נחמן, הברסלבים מוציאים שם על רבי נחמן, כי הם כאילו אומרים, רבי נחמן אמר לזרוק את השכל. לא, המשוגעים, הברסלבים, הם היו משוגעים כבר קודם. כבר קודם היה להם נטייה לשיגעון. זה לא שכשהם הכירו את רבי נחמן הם היו משוגעים. הם בטבעה משוגעים. משוגעים בטבעה אנשים חסרי שכל. השכל, כי יש פה פרדוקס מאוד גדול, כי רבי נחמן היה חכם כל כך גדול, איך זה יכול להיות שהתלמידים שלו טיפשים כל כך גדולים? הם, במציאות שלנו, הם חסידי ברסלב חכמים, שאתה יכול להגיד, זה חכם רציני. הם חכמים בשיגונות. מה זה חכמים? זה חכמים, זה נקרא חכמים. הם נגד השכל, כל דבר שאתה מתחיל להגיד להם שכל, אומרים לך, לא, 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 לא צריך שכל. אבל אם הם היו אמיתיים, אנשי אמת, כי הם שקרנים, אם הם היו אנשי אמת, אז נראה אתכם זורקים את השכל לגמרי. רבי נחמן אמר לזרוק את השכל לגמרי, זרקתם את השכל לגמרי, לא זרקתם את השכל לגמרי. כי מי שינסה לזרוק את השכל לגמרי, ייאלץ להתמודד איתו. ולכן רבי נחמן, ואת זה לא עושים. כי לא באמת זורקים את השכל לגמרי, זה לא שיש מישהו שזרק את השכל לגמרי, בשלמות מוחלטת, התבטא לגמרי. אין דבר כזה. הם לפחות אומרים שאין דבר כזה, וגם לא נתווכח, כי גם הם יודעים שאין דבר כזה. ושיבוא אותו אחד ושיגיד שיש דבר כזה, אין דבר כזה. הם לא זרקו את השכל לגמרי. אבל רבי נחמן לקח, רצה להגיד להם, תחקרו בשכל, ואמר, אם אני אגיד להם, להקשיבו, אז נעשה להם הפוך. נגיד להם, אל תחקרו בשכל בכלל. אבל אתה לא יכול לחקור בשכל בכלל. כדי לא לחקור בשכל בכלל, אתה חייב לקחת כל טיפת שכל ולהשמיד אותה. אבל מה לעשות שכשאתה מתחיל להשמיד את השכל, אתה מתחיל להתעסק איתו, אין מה לעשות. זה גם דוגמה להשלכת קולות. שהוא משליך לך את הקול. זאת אומרת, אתה תשמע את הקול שאומר לך להשתמש בשכל, אבל רק מרחוק, כי בקרוב אתה לא שומע, רבי נחמן חס וחלילה.
רבי נחמן אמר להקשיב לשולחן ארוך, להקשיב לשולחן ארוך, אמר לו הבחור, אמר לו, תהפוך את הספר שלי איך שאתה רוצה, רק אל תסתם בשולחן ארוך. אוקיי, אמר, נכון, אמר, אבל אם אתה טיפה תתעמק, טיפה תתעמק, רבי נחמן אמר שכל התורה כולה של היהודים, זה אפילו לא תורת אלוהים, זה רק על שם המושאל נקרא תורת אלוהים, כאן כתוב בליקוטי מוהר"ן, מה לעשות? זה כתוב בספר שחור על גבי לבן. על שם שנסתר ממנו תורת השם, על, ש... על... על כך זה נקרא תורת השם, כי הבן אדם לא יודע מה זה תורת אלוהים, לכן הוא קורא לזה תורה. עכשיו, אנשים לא קולטים, אני אתן שם עוד דוגמה, נגיד, רבי נחמן רצה להסביר לתלמידים הפסיכים שלו שהתורה שמקיימים אין לה שום קשר לאלוהים. אז מה הוא עשה? הוא אמר, אם אני אגיד להם שהתורה שמקיימים אין לזה קשר לאלוהים, שהתורה שלהם היא קדושה בדיוק כמו נייר עיתון, אז הם לא יאמינו לי, יגידו, זה אטאיסט, זה כופר, כמו שאומרים לי. עובדה, אומרים, למה רבי נחמן לא אומר את מה שאתה אומר? כי עובדה שהיא אומרת שהתורה שמקיימים אין לה שום קשר לאלוהים. אז מה הוא עשה? הוא אמר, אם אני אגיד להם שהתורה שמקיימים אין לזה קשר לאלוהים, שהתורה שלהם היא קדושה בדיוק כמו נייר עיתון, אז הם לא יאמינו לי, יגידו, זה אטאיסט, זה כופר, כמו שאומרים לי. עובדה, אומרים, למה רבי נחמן לא אומר את מה שאתה אומר? כי עובדה שאם הוא היה אומר רק בה, כי הנה אני אומר, זה עוזר? לא עוזר. אז מה? אז אם הוא היה אומר זה, כן היה עוזר לך? לא נכון, זה לא היה עוזר לך. אני רוצה לראות שיבוא רב אחד שיגיד, אם רבי נחמן היה אומר את כל מה שלי עד אומר, הייתי מקשיב לו. הייתם מוצאים אותו להורג, אומרים שהוא אטאיסט, כופר, משומד, אני יודע מה מחדרשים עליו, מוצאים. עכשיו, אם אני נגיד, עכשיו נגיד הנשיא מזרקן, הקשיבו לי? גם לא. זאת אומרת, המהות שהם לא מקשיבים, זה, לא, זה בגלל שאני רואה לא מחפשים את האמת. לכן רבי נחמן לא יכול להגיד להם את האמת. בכל מקרה, לכן הוא לא אמר להם את האמת. עכשיו, אלא מה? רבי נחמן רצה להסביר להם שהתורה שלהם קדושה כמו נייר עיתון. אז מה הוא עשה? הוא כמו נייר שמגלגלים בו סיגר. אתה יכול לשרוף ולקחת ספר תורה, לגלגל. אין לי מושג, סתם, אני אישית לא מאשר. אבל מה, אבל זה מעניין לחשוב איך זה להישן בתוך קלף של עגל. איך זה? מעניין, ועוד אולי יצר מזה סיגרים. אולי אפשר לעשות בזה איזה שטיח, שטיח למשהו. בספר תורה לעשות שטיח, פחות להשתמש בו למשהו. הרי אין שום משמעות, פחות להשתמש באור לקלף, לריפול לאמבטיה משהו, אני יודע. בכל מקרה, מה רבי נחמן עשה כדי להסביר להם שהספר התורה שלהם קדוש בדיוק כמו השטיח של אמבטיה? מה עשה? אמר, תקשיבו, אתם יודעים, התורה שלכם, התורה היא קדושה מאוד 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 מאוד. הפך להם. אמר, אתם יודעים, התורה כל כך קדושה, שבתורה, אתם חושבים שבתורה יש 613 מצוות? רבי נחמן אמר להם, לא, זה לא נכון, בתורה... כל פסוק ופסוק, וכל מילה ומילה זה מצווה. איזה תורה קדושה, התורה הזאת היא כל כך קדושה, שכל מילה, אפילו שכתוב לבן רץ על הבאר, זה מצווה. שכתוב, נגיד, ירד גשם מהשמיים, זה מצווה. כתוב, הגשם עלה לשמיים, זה מצווה. כתוב, פרעה הלך ליאור להתרחץ, זה מצווה. כל דבר זה מצווה. מצווה מוחלטת. התורה כל כך קדושה, שכל דבר זה מצווה. לכאורה, מה רבי נחמן עשה? אמר, עכשיו, מה רבי נחמן עשה? אמר, הוא גרם להם לחשוב, התורה, תראה איזה תורה הקדושה הזאת. זה לא סתם 613 מצוות, זה לא סתם סיפור. זה עכשיו, יש פה מצוות, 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 מצוות. ורבי נחמן אמר להם, אתם יודעים, כל זמן שבן אדם לא מבין את כל המצוות, ומה רבי נחמן עשה? אמר, תקשיבו, אבל כל זמן שבן אדם לא מבין את כל המצוות, שיש בכל הפסוקים של התורה, הקדושה העליונה, הוא עדיין לא מבין את המצוות בכלל. הוא עדיין לא הגיע לתורת השם בכלל. זה קורה לזה תורתו, נכון? כי נשאר לנו מה זה תורת השם. מה רבי נחמן עשה? רבי נחמן לא רצה להגיד להם, תקשיבו, המצוות שלכם חסרות משמעות בדיוק כמו שהסיפורים של התורה חסרה משמעות. אז הוא עשה הפוך, אמר, לא, לא, הסיפורים של התורה יש להם משמעות כמו למצוות. עשה השתוות של הדברים אבל בצורה הפוכה. עכשיו, אם האדם ייקח וינסה להוציא מצוות מהסיפורים, בסופו של דבר הוא יתחיל להתייחס גם אל המצוות כאל סיפורים. בסופו של דבר הוא יגיע להשתוות. ואני לא אתעמק עכשיו בפסיכולוגיה של העניין הזה, אבל הלוגיקה של רבי נחמן אמר, עד שאתה לא מבין את המצוות שיש בכל הסיפורים,
עדיין לא הבנת גם את המצוות הראשונות. בעצם בכך בהפוכה, רבי נחמן אמר להם, תקשיב, המצוות שלך זה בכלל לא מצוות, זה מצוות בדיוק כמו הסיפורים. כמו שהסיפורים אתה לא מבין שזה מצווה, ככה תבין שגם מה שנדמה לך שאתה מבין שזה מצווה, גם זה בכלל לא מצווה. זה עוד דוגמה להשלכת קולות, שרבי נחמן לוקח שכל אחד, מלביש לך אותו בדבר אחר, ונותן לך לאכול אותו. הדבר הזה, שנתתי דוגמה, מופיע בכל ספר רבי נחמן. אומרים, איפה רבי נחמן אמר את מה שאתה אומר על התורה, על היהדות? בכל הספר של רבי נחמן, מהפסקה הראשונה עד הפסקה האחרונה, בכל הספרים, בכל השיחות שלו, מי שמסתכל טיפה פנימה, רגע, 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 מה הולך כאן קולט שרבי נחמן רצה לריחם? רבי נחמן ראה אנשים חרדים, אנשים שוברים מחרדה, ריחם עליהם. אמר, אני אנסה לגאול אותם השיגעון, שיצאו מהשיגעון. לכן רבי נחמן רמז להם, תקשיבו, משה לא הגיע לארץ ישראל, לא היה יהודי. משה, מי שיעשה ככה וככה יזכה למה שמשה לא זכה, והם לא רמז להם, משה לא זכה. וכל הזמן ניסה להלביש להם שכלים ושכלים. אני אתן לו דוגמה. נגיד לדוגמה שרבי נחמן רצה להגיד, תדע לך שלעשות מצוות זה עבירה. איך רבי נחמן יכול להגיד כזה דבר? איך הוא יכול להעביר לך את המסר? אז מה הוא עושה? הוא אומר לך, תקשיב, עצבות זה עבירה מאוד חמורה. אתה מכניס לך לראש, עצבות זה עבירה מאוד חמורה. אחר כך רבי נחמן אומר לך, אתה יודע, מי שעושה מצוות בששת ימי החול, זה נקרא עצבות. רבי נחמן אומר, כל המצוות שאדם עושה בששת ימי החול, זה נקרא עצבות. אוקיי? אז הוא כבר מכניס לך לראש מסר נוסף. כל המצוות שאדם עושה בששת ימי החול, זה עצבות. אבל מה שהוא עושה בשבת, זה מצווה גדולה. זאת אומרת, המצוות של שבת זה מצווה. המצוות של ששת ימי החול זה עצבות. אז כבר הוא שותה לך, תקשיב, המצוות של ששת ימי החול זה עבירה. כי רבי נחמן אמר, התורה שלי כולה בחינות, אתה צריך לחבר את הבחינות, כי אם אתה מצד אחד אתה אומר, כי אם מצד אחד אתה אומר שעצבות זה עבירה מאוד גדולה, אחר כך אתה אומר שמצוות בששת ימי החול זה מצווה מאוד גדולה, זאת אומרת שמצוות בששת ימי החול זה עבירה מאוד גדולה. אולי התבלבלתי מה שאמרתי, זה נראה עוד פעם, אם אתה אומר שעצבות זה עבירה מאוד גדולה, ומצוות בששת ימי החול זה עצבות, זאת אומרת שמצוות בששת ימי החול זה עבירה. עכשיו, ומה זה אומר? אז במקום אחר רבי נחמן אומר לך, תקשיב, אתה יודע, ששת ימי החול, הכוונה כששכל שלך פגום, נגיד, ושבת, הכוונה תשובה שלמה. ומה זה תשובה שלמה? כשאתה מחזיר את הדבר לשורשו. מה זה שאתה מחזיר את הדבר לשורשו? הכוונה שהבריאה נכללת בלפני הבריאה. ואז אתה מתחיל לחבר את כל הדברים, אז אתה קולט, אז הוא בכלל אמר שהמצוות האלה זה עבירה מאוד גדולה, שזה בכלל עצבות, שזה בכלל הפרדה של טוב ורע. וזה עוד פעם מראה את הדוגמה שרבי נחמן בעצם לקח שכל אחד והלביש אותו בהמון שכלים קטנים. עכשיו, זה הרעיון של היער. היער הכוונה תסבוכת שכלית מסוימת, והוא התחיל להשמיע להם קולות. מה הכוונה התחיל להשמיע להם קולות? כי הקבצה עם הצוואר העקום התחיל להשמיע לחכמי המוזיקה, התחיל להשמיע להם קולות ביער. מה הכוונה? הוא הראה להם את היכולת שלו להלביש דברים. הוא אומר להם, בואו נראה לכם איך אני לוקח רעיון אחד, מלביש אותו בתוך רעיון אחר. עכשיו, לצורך הפרוטוקול אני אגיד שגם כל הפירושים שאני מפרש פה עכשיו, מצד האמת, אפשר לפרש את ההפך שלם על אותו סיפור בדיוק. זה לא בעיה. אפשר לפרש מה שרוצים, איך שרוצים, כן? אבל עכשיו יש... זאת אומרת, כל מה שאני מפרש עכשיו, אפשר היה להגיד פירוש הפוך על אותו הסיפור, מאותו שאלה, לתת את התשובה הפוכה. עכשיו, מי שעכשיו שומע את מה שאני אומר, אומר, רגע, אז מי אמר שהפירוש של מה שלי אדון הזה נכון? אז קודם כל נכון, מי אמר? תבלוק, שב תבלוק. האם מה שאמרתי זה נכון? לא, אל תאמין. אם תאמין, תסבול. חייב לבדוק, מוכרח לבדוק. לא תבדוק, לא יעזור לך. אבל החלק היפה של הסיפור, שאם בן אדם יכול לתת לך את שני הפירושים, אותו טקסט, זה אומר שהוא נמצא מעל שני הפירושים, כי יש שכל יותר גדול, שממנו אתה יכול לפרש איך שאתה רוצה, אתה רוצה לפרש ככה, אתה רוצה לפרש ככה, זה לא משנה. הרעיון הוא שאדם יבין שיש משהו מעל, מעל הפירוש. העניין זה לא הפירוש, העניין זה מה שיש מעל הפירוש. כי הקבצן עם הצוואר העקום, מה הוא עשה? הוא הראה להם שהוא יכול לקחת כל דבר, להשמיע להם, בוא נגרום לך לחשוב ככה, באמצעות זה שאני אגיד לך ככה, ואתה לא תראה שאמרתי לך ככה. לכן, דרך אגב, זה ההסבר. למה בעצם צריך להשליך את הקולות? כי למה צריך להשליך את הקולות?
מה הסיבה של... למה צריך להסתיר? כי רבי נחמן דיבר פה הרבה על העניין של ההסתרה. שכשהוא מוציא את הכל, אתה לא רואה שהוא מוציא את הכל. רבי נחמן אומר, לא שמעו ממנו שום קול כלל. לא שומעים. וגם כשהוא תיאר את היכולת שלו, הוא אמר, יש לי יכולת להשמיע את כל הקולות, דהיינו אני יכול לבטא את כל הרעיונות, בכל מקום שהוא, זאת אומרת, באמצעות כל רעיון אחר, ובמקום שאני מוציא את הכל, לא יהיה נשמע כל כלל. דהיינו, שאתה לא יהיה לך שמץ של מושג שהוא משמיע את הכל. זאת אומרת, אתה לא באמת עכשיו שהוא רוצה להגיד לך את זה, אבל אף פעם לא אמר לך את זה. זאת אומרת, הוא מכניס לך, הוא משמיע לך משהו מסוים, ואתה חושב שהוא בכלל משמיע לך את ההפך. הוא בכלל משמיע לך משהו, אני אתן דוגמה. נגיד שאני אומר לבן אדם, נגיד, נחשוב על דוגמה. נגיד, ניקח את נושא החרדות. נגיד, סתם נושא החרדות. שואל לבן אדם, תצא מהחרדות, תצא מהחרדות. עכשיו, מה הוא חושב שאני רוצה להגיד לו? הוא חושב שאני רוצה להגיד לו, שיצא מהחרדות. מה אליעד אמר? אליעד אמר, תצא מהחרדות. עכשיו, מה זה אומר? אם אני אמרתי לו, תצא מהחרדות, זה אומר שאני אתאיסט. שאני אתאיסט, למה? כי אם אתה מבין שהכל טוב, אז למה לצאת מהחרדות? בשביל מה צריך לצאת מהחרדות? עכשיו, האתאיסט אומר, תצא מהחרדות, אבל אדם שיש לו שכל, יודע שהכל אחד, לא אומר לצאת מהחרדות. אלא מה? שהדרך היחידה בעולם לצאת מהחרדות, זה על ידי שאתה מבין מה טוב בחרדות, אז אתה לא מנסה לצאת מהן. זה הדרך היחידה שלצאת מהחרדות, אין שום טריק אחר. זה נקרא, ולא ניכנס עכשיו למה, אבל זה נקרא השלכת קולות, שהבן אדם מנסה לצאת מהחרדות. אני מסביר לו איך לצאת מהחרדות. שורש, תעשה ככה, תעשה ככה, תחשוב ככה, תגיד ככה. וזה באמת עוזר לצאת מהחרדות, כן? אבל אם הוא יחקור עד שורשו לצאת מהחרדות, בסופו של דבר בכלל יתהפך לו, ובכלל, נגיד, רגע, אז אם הגעתי לשכל הזה, אז חרדות זה כבר טוב, למה אני צריך לצאת מהחרדות? חרדות, בזכות החרדות יש עולם, יש עולם מעניין. כי אם לאדם לא היה שום פחד, לא היה לו שום רצון, כי רצון ופחד זה הולך ביחד. אם אתה רוצה משהו, אתה מפחד לאבד אותו. זה ביחד. אם אתה לא מפחד, פירוש שאתה גם לא רוצה שום דבר, אז לא הייתה שום אינטראקציה בעולם. אז למה בכלל נגד חרדות? מה בחרדות? שיהיה לך חרדות. זה טוב מאוד, זה מושלם. בזכות זה יש את כל העניין, כל העולם שלנו. כל הכיף של המשחק זה בזכות זה שיש חרדות. אחרת החיים לא היו מעניינים. יש בזה הרבה שכל, כן? לא להתעמק בו הרעיון. זה העניין של השלכת קולות. שהאדם בטוח, שאמרת לו, תצא מהחרדה. אבל בכלל, אתה רצית להגיד לו, אל תצא, תעשה בכלל הפוך, או נגיד, שאני אומר לבן אדם, תהיה תכליתי. תהיה תכליתי, תהיה תכליתי, תהיה תכליתי. מה המהות של התהיה תכליתי? המהות של התהיה תכליתי, בקצה שלו, פירושו, שתהנה בשלמות מחוסר תכליתיות, כאילו באותו רגע אתה משיג את התכלית הגדולה ביותר בעולם. עכשיו, איך תגיע לזה? על ידי שאתה אומר לבן אדם, תהיה תכליתי, תהיה תכליתי, תהיה תכליתי, כן? כי אם אני אגיד לו, תקשיב, תהנה מחוסר התכלית, כאילו אתה בתכלית הכי גדולה בעולם, הוא לא יקשיב, הוא יגיד, מה זאת אומרת, מה, אני אגיד, זה משוגע, איך אני יכול לנהל מחוסר התכלית? אמרו לו, לא, תהנה מהתכלית, תהנה מהתכלית, חפש את התכלית, תהנה. אבל מה המטרה? שבסוף הוא יקבל שכל, לבין שתכלית מחוסר התכלית זה אחד, ואז הוא אומר לה, כל דבר זה תכלית, ואז הוא יחווה בשלמות, הנאה תכליתית מוחלטת ביותר, מכל דבר בעולם. הרעיון הוא פשוט, זה הנושא של הלבשת דברים. אתה לוקח דבר ומשליך קולות. עכשיו, הקבצן עם הצוואר העקום נתן להם כמתנה יכולת להשליך קולות. עכשיו, מה זאת אומרת? איך יש לבן אדם יכולת להשליך קולות? איך לפתח? אנשים אומרים, איך לעשות פסיכולוגיה הפוכה? איך לפתח יכולת להשליך קולות? להגיד למישהו דבר אחד, שכשהוא יעשה אותו, הוא בסוף יעשה את מה שאתה רוצה, בכלל דבר הפוך. אתה אומר לו, נכון, אתה צודק, אתה הולך כמו ההינדיק, הסיפור עם ההינדיק, הוא אומר לו, נכון, אתה צודק, אבל בוא תהיה תרנגול יותר חכם, אתה חושב שתרנגול טוב מאוד, בוא עכשיו תהיה תרנגול יותר חכם, בוא תהיה תרנגול שמתנהג פה בן אדם, תרנגול מתוחכם. וככה בסוף, החכם הפך את בן המלך לחכם אמיתי. החזיר אותו להיות נורמלי. שתזכרו, בן המלך שהשתגע וחשב שהוא תרנגול הודו, הכוונה אלוהים, שזה כל אחד ואחד שהשתגע וחשב שהוא בן אדם, זה אותו דבר. כשהכוונה שאלוהים השתגע, בדיוק כמו בהתחלה בסיפור על בן המלך שירד במלוכה, שמצד האמת את המלך ואתה רק חושב שאתה תרנגול הודו.
וכשהוא החזיר אותו להיות בן מלך, הכוונה הוא החזיר את המלך להיות מלך, הוא גרם לבחינה של הבן לחוות את המלכות, הוא גרם לאדם לחוות את האלוהות דרכו. בכל מקרה, במה תלויה היכולת השלחת הקולות? הנושא הוא די פשוט והוא חד משמעי. יכולת השלחת הקולות תלויה ביכולת של האדם לקרוא את הקולות. וכל העם רואים את הקולות. הקבצן החירש, רבי נחמן אומר, הצדיקים זכיין למשמע קלים מלילה. הצדיקים שומעים מלמעלה את הקולות. שומעים את הקולות. מה זאת אומרת שומעים את הקולות? הרעיון הוא שבעולם שלנו יש כל הזמן אינטראקציות גשמיות, מעשיות, חומריות, דיבורים, סיפורים, עניינים. עכשיו, מי שקורא את הקולות, מי שמבין מה יש מאחורי הקולות, ומה המשמעות של כל דבר, ומה כל תהליך אומר, ואיך כל דבר מחובר לשורשו, ואיך כל דבר קשור, ומה יש מאחורה, מי שמסוגל להפשיט את המציאות ולראות את מה שיש מאחורה, הוא גם כן מסוגל לקחת את המופשט של המציאות ולהלביש אותו איך שהוא רוצה. זאת אומרת, מי שמצליח לראות את השכל של האחדות בכל דבר, הוא גם כן מסוגל לקחת את השכל של האחדות ולהלביש אותו בכל דבר. זה כל הסיפור כולו. מי שמצליח לראות את השכל של האחדות בכל דבר, הוא גם כן מסוגל לקחת את השכל של האחדות ולהלביש אותו בכל דבר. זה כל הסיפור כולו. עכשיו, גם האחדות היא מולבשת בתוך הנפרדות. מי הוא משליך הקולות הגדול ביותר בעולם? אלוהים. למה הוא משליך קולות? הוא לקח אמת ואתה שליח אותה ארץ, הוא לקח את האחדות, הסתיר אותה בתכלית ההסתרה בתוך הנפרדות, שזה נשמע דבר כאילו כביכול, אתה לא רואה את האחדות, האחדות לא רואים אותה. אבל מי שיש לו עיניים לראות ומסתכל בעומק בעומק, לא רק שהוא רואה את האחדות בתוך הנפרדות, אלא שהוא רואה את צי האחדות בתוך הנפרדות. כי הצעקה של הציפורים זה בכלל השמחה הכי גדולה בעולם. שיא האחדות זה היכולת להכיל בתוכך את הנפרדות. האחדות כל כך גדולה שיש נפרדות כביטוי של אחדות. זה שיא האחדות. אין אחדות גדולה, אין אחדות גדולה מזה שהוא כל כך גדול. האחדות כל כך גדולה שהיא מצליחה להכיל בתוכה את הנפרדות. שזה גם כאן נקרא השלחת קולות. כלפי חוץ לא רואים, אומרים אין. אין אחדות, הכל נפרדות, אבל אם אתה מסתכל פנימה, השליחו לך קולות, כי יש לך עכשיו פה בפנים איזה משהו, שאם אתה תגלה אותו, אתה תגלה צי האחדות בכלל בדבר. ולכן, כאשר הזוג הילדים האלה התחתנו, שזה בעצם אותו ביטוי של הציפורים, לכן רבי נחמן גם לא סיפר מה קרה עם הציפורים, כי אין טעם לספר מה קרה עם הציפורים. עכשיו רבי נתן לדוגמה, שלא היה חכם גדול, לא הבין את הפירוש, עכשיו אני מפרש את הסיפור הזה של הציפורים, אז הוא כתב, ולא סיפר יותר בזה העניין, במובן שדילג בכאן, למה דילג בכאן, למה בן אדם שלא חורים בסיפור? הוא לא מבין את הנמשל של הסיפור, אבל הוא לא הבין, הוא אומר, רגע, אבל מה קרה עם הסיפורים? מה נסגר שם בסיפור? דילג, והוא אומר, רבי נחמן דילג, רבי נחמן לא דילג, המוח שלך דילג, המוח שלך רבי נתן מעוות, אתה לא מבין, שרבי נחמן יש לו שכל פנימי בסיפור הזה. זה לא סתם סיפור על ציפורים, על המשיח שלך, על איזה שיגעון דתי כלשהו. לא, יש פה שכל רציני, משהו אמיתי, לא איזה חרטה שהתרשו לך אותה לפני 2,000-3,000 שנה, באיזה הר, באיזה חור או מדבר. יש פה שכל אמיתי, שכל רציני, שכל נצחי, לא משהו דאוויניסטי כזה של אחד ההזוי. חשב אלוהים מדבר לי פה מתוך שיח בוער, כנראה לא חם, כי הוא מקזזפ את השמש, מה שנקרא, אישל משהו, אולי אמר, אלוהים מדבר איתי, והחבורת העבדים הזאת אמרו, או, אלוהים מדבר איתך, כן, תציל אותנו, ואחרי אומן עשו את אל זהב. בכל מקרה, בגלל שרבי נתן היה לו דילוג בחשיבה שלו, שחשיבה שלו דילגה, הוא לא ראה את אלוהים, הוא לא קולט, הוא אומר, לא, זה לא אלוהים, זה עבודת אלילים, הם כל כך אתאיסטים גדולים, שכשהם רואים את אלוהים, הם אומרים, אתה עובד אלילים. לאלוהים אומרים, אתה עובד אלילים. המוח שלהם מעוות לגמרי. בכל מקרה, לכן אומר שרבי נחמן דילג על דילג פה בסיפור, רבי נחמן לא דילג. כי החיבור של הציפורים הוא בעצם חתונת הילדים. כאשר הוא נתן לילדים במתנה את היכולת שלו להשליך קולות, שזה בעצם אותו דבר, כי החתונה, אחד מביטוי החתונה זה בעצם היכולת של השלכת קולות. ברגע שהוא נתן להם את היכולת להשליך קולות, זה בעצם
זה בעצם החתונה של הציפורים. ואז בעצם הוא חיתן את הציפורים, ואז בעצם הציפורים התחתנו. הייתה שמחה גדולה, ואז הוא אמר להם, אני נותן לכם מתנה שתהיו כמוני. וצריך לזכור, עכשיו, מה העניין? העניין הוא שכאשר אתה מגיע לשורש, אז אתה גם רואה איך הכל מולבש בתוך הנפרדות, ואז אתה גם יכול להלביש כל דבר שאתה רוצה, בתוך איזה צמצום שאתה רוצה. זאת אומרת, הרעיון הוא, נגיד שיש בן אדם שחושב שמשהו מסוים, בסדר? הוא חושב איזה שכל מסוים, בן אדם אחר חושב שכל הפוך. אתה עכשיו רוצה לקחת את הבן אדם ההוא, עכשיו מצד האמת, הם שניהם צודקים בכלל, כי בשכל העליון, שניהם אחד. שתי הציפורים האלה שרבות כל הזמן. עכשיו, כשאני אומר ששני אנשים חושבים הפוך, זה לא רק שני אנשים שונים. הכוונה שגם בתוך האדם עצמו, יש שתי מחשבות מנוגדות. עכשיו, אז מה אתה עושה? אתה בא לבן אדם, אתה אומר לו, אוקיי, איך אנחנו נגרום להוא לראות שגם הוא צודק, ולהוא לראות שגם הוא צודק, כי זה בכלל אחד. איך נגרום? אז מה אתה עושה? אתה לוקח את ההוא, את אחד בדעה אחת, עד לקצה האחרון, אתה מלביש את השכל של הצד ימין, בתוך השכל של המנוגד. נגיד, אחד אומר, יש סיבה לכל דבר, אחד אומר, אין סיבה לכל דבר. זאת אומרת, אין לגרום להם להבין שזה אותו דבר. אז בוא ניקח את התהליך של היש סיבה, נחקור אותו עד סופו, ואתה מלביש שם שכל מסוים, שמי שיחקור את התהליך של היש סיבה, בסוף יבין שאין שום סיבה. עכשיו אתה עושה הפוך. אתה לוקח את ההוא שאומר שאין סיבה, אתה אומר לו, למה אתה אומר שאין סיבה? סתם. בוא ללמד אותך שאין סיבה. אתה מסביר לו אין סיבה ואין סיבה ואין סיבה ואין סיבה. ודרך זה אתה מכניס לו שכל מסוים שהוא בכלל מגיע למסקנה שיש סיבה לכל דבר בעולם. סיבה מושלמת תכליתית בשיא התכליתיות. ואז בעצם הם מתאחדים. הכוונה היא שאתה לוקח תהליכים מסוימים ודרכם מוביל את האדם לצד השני. מה שנקרא זה העניין. עכשיו מתי אתה יכול לעשות את זה? רק כאשר אתה רואה את השורש, ואתה רואה איך הכל מתפצל. ואז אתה רואה איך הכל מפוצל, ואז אתה יכול עכשיו לחבר את זה מפה לשם, משם, משם, מפה לפה, שזה מה שאפשר לבעל התפילה לדבר עם המדינה של הרמון. כי מה אמרו לו? אמרו לו, איך נכנסת לפה? איך אתה הצלחת? אמרו לבעל התפילה, המדינה של הרמון, אמרו לו, איך נכנסת לפה? אמר להם, יש לי את הלנדקארד של המלך, יש לי את המפה מהמלך. מה זאת אומרת, יש לי את המפה מהמלך? שיש לו את כל הדרכים בעולם, מה הכוונה? הכוונה היא כשראינו אצל המלך, כשהיה לי את השכל של האחדות, מהצד הפרספקטיבה של האחדות, שמה יש לך את המפה של כל העולם, אתה רואה איך כל הדרכים מובילות לכל הדרכים עד שמחוברות אותך את הכל המלך. עכשיו, אם אתה בשכל של האחדות, אז כשאתה ברשימו, כשאתה חוזר לנפרדות, מה ששם היה בבעל תפילה, שהם היו אצל המלך לחדש כוחם, ואז הם חזרו וכו' וכו', הוא אומר, נשאר לי את המפה. כי במפה, הבעל תפילה רואה איך כל הדרכים מחוברות אחת לשנייה, שזה בעצם, ולכן הוא בעצם מצליח לדבר עם כל אחד לפי עניינו. כי הבעל תפילה, כל אחד דיבר איתו לפי עניינו, מה אתה רוצה? ביזנס, בוא נדבר איתך על ביזנס, מה אתה רוצה? טיולים, בוא נדבר איתך על טיולים, לא משנה, כל נושא. אבל הוא שותה לך שכל מסוים, נגיד שמישהו עכשיו בא, אנחנו אומרים, איך לטייל יותר טוב? אין בעיה, בוא נסביר לך איך לטייל יותר טוב. תעשה ככה. שכל שעובד, כן? עובד לגמרי. אם אתה עכשיו תנתח את השכל של הטיולים, זה השכל. אבל בגלל שהסבירו לך את השכל של הטיולים, דרך זה שתלו לך שכל יותר גדול, שדרכו יביא אותך לשכל הגדול ביותר, שהוא השכל של האחדות. ובסיכומו של דבר, הקמצן כבר, הצוואר עקום עליו, נראה לכם שיש לי צוואר עקום, שאתם אומרים, הוא לא יודע לדבר, הוא לא מסביר את עצמו, הוא לא פה, הוא לא שם, אבל באמת שתדע לך, שבכל דיבור ודיבור, יש בזה אין סוף שכל שמולבש לך, ואין סוף לבושים ועניינים. ושיהיה לכולם, המשך יום של קריאת והלבשת הלבושים של המציאות, כל אחד כרצונו, על ידי ידיעת האחדות. תודה.